Okay. אני פשוט מסיים לאכול ואז אני אפעיל את המצלמה וזה מהלב. אוקיי, אז אנחנו בינתיים לא נשמע את שחר. טוב, אז אור. הפעלתי מצלמה. בואו נפתח רק את המשחק במסך השני. כמו שצריך. בכל שלב. בזמן שאני משדר דברים, אוקיי, אני רק רוצה להיות באמת ברור, דבר ראשון, באמת מה התכנון שלכם למפגש הקרוב וכנראה לזה שאחריו, ומה אתם חושבים שאתם יודעים עד עכשיו? על מה שקורה פה כרגע. על מה שקורה פה עכשיו בקומה הזאת. אני חושב מרוסיה, כי החיבור שלי ממש גרוע, אני אומר מרוסיה. תעביר למשהו אחר. כן. מה שנראה לנו, כאילו, שהבנתי קצת שיחות, זה אוקיי, אבוליפית תשתלט על כל הקומה עם המיינד קנטרולס, לא? וזה התוכנית שלו בינתיים כנראה להמשיך להשתלט, והוא פשוט מגרש אותנו. משהו שאני לא הבנתי, מישהו שעוד רוצה להוסיף. יש רק אלטרנטיבה אחת שאני מצליח לחשוב עליה. שזה המיינד פליירס שמו, איך קוראים לזה, brain devourer, mind devourer, intellect devourer בכל הקומה, והם מנסים הם להרוג את האבוליסט, והאבוליסט הוא בעצם ידידותי וחמוד ונחמד, ומנסים ליצור לנו את האשליה שהוא בעצם evil bastard. האם העובדה שסקרול הטיל רסטוריישן על האתין והאתין נהיה נחמד פתאום, תומך בהשערה הזאת? לא. מסתבר שלא. כן. אני אגיד לך מה... הרול 20 לא טוען לי את זה, אז אני פשוט... אני אגיד לך מה קורה. המיינד פליירס והאבוליט עובדים ביחד בשיתוף פעולה כדי לכבוש את העולם. נשמיד את כולם. יש לי שאלה. רגע, קודם כל בתשובה לאיראן, אנחנו מתכננים לבלות את השעה הקרובה לטפל באבוליף, ואחרי זה להמשיך לקומות נמוכות יותר. זה דבר ראשון. שתיים, רגע, עצירה, 1.5 אילם, המצח שלך זה כל מה שרואים כרגע. תודה ממי, את מהממת ומושלמת ואני אוהב זאת אך כל כך. מה? קיבלתי אוכל, המון אוכל, איזה כיף. ומשתלם להיות נשוי. כן, אשתי הכינה לי טוסט, כי זה מה שאני מסוגל לאכול כרגע בזמן שהבאתי את הריצת תרופות שהיא רצתה. אז רגע, רגע. מחרת את נשמתך, אבל לפחות קיבלת אוכל. אני ממש לא מרגיש כאילו מכרתי את נשמתי, חבר'ה. לא, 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 הוא צחק על ערן שכאילו הוא מכר את נשמתי. אה, הבנתי, סבבה. האמת שלא, אני דווקא עידן הבין את זה. על כל פנים, לא, ספציפית קיירו מכר את הנשמה שלו, ואנחנו לא ניכנס לזה. אבל השאלה שלי אליך, ערן, זה יש לי למעלה גובלין שנאמן לי עד מוות כנראה, לא שאני רוצה לנצל את זה, כן? אתה רוצה שאני אשלוף את הנתונים המדויקים שלו? לא, כן, למה לא? תן לי רגע. כן. השאלה שלי אליך זה, האם אני יכול לנצל אותו כדי לחפש חפצים? זאת שאלה טובה. השאלה אם יש לו גם דרך תקשורת אל הגובלין. יש לי סנדינג. יש סנדינג. כנראה. שנייה, המנהל טאבים שלי קרס אתמול, אז אני צריך לשחזר את כל הסידור שלי של הסטרימינג, אז ייקח לי עוד רגע להגיע למה שאתה רוצה. בתיאבון. למי מאיתנו שאוכל? לכל מי שאוכל. כל מי שאוכל מתבקש גם להיות במיוט כשהוא בולס. אוקיי.
אוקיי, וזהו, ועכשיו אני יכול לשים את זה על המסך הראשי. אוקיי, יש לי זה, יש לי זה, אני צריך את החלון הזה של כל הדמויות בנפרד. אז יואל, ג'וביה? ג'וביה? כן. מה? ג'וביה. איך הגעת לג'וביה? זה מה שאני רואה במסך של הקמפיין. עוד פעם ג'וביה? איך ג'וביה? מה ג'וביה קשורה לפה? אני רואה את זה בקמפיין. לפני כמה... נבדוק למה אתה רואה את ג'וביה. אוקיי, תזכירו לי בבקשה שיש לי ארבעה אינספיריישן לשימוש עצמי. יש לך ארבעה אינספיריישן לשימוש עצמי. וואו. אנחנו לא הולכים להזכיר. שאלה. רן, אולי תכתוב את זה פה במסך הראשי כמו שכתבת את השאלות? רגע, יש לי שאלה. זה נמצא במסך הראשי, מי שמסתכל עליו יכול לראות את זה, זה פשוט ב-GM לב. אוי, זה ממש לא טוב שנגד אקלור הרבה אינספיריישן. אז איך נזכיר לך אם רק אתה רואה? אני רואה זה, ואני מבקש שתזכירו לי. אוקיי. הרונדק, הרונדק הבנו שונאת את שיר. כן. כמו כולם. היי, זה סבבה עם שיר. אוקיי, מה שכתוב באפקט המדויק. The rune magically summons a goblin, use the goblin stat block, which appears in an unoccupied space within 20 feet of the target. The goblin is rude to everyone except the target and obeys the target's commands. The goblin vanishes in a puff of smoke if it drops to zero hit points. עכשיו, אחרי שאני קורא את זה... כן, מה? זה למה זה? אם תוכל לדבר... עידן, אם תוכל לדבר בלי... אתה מקוטע. אתה מקוטע, מסתבר. כן, הלו? נראה לי הוא נתקע. כן, הוא נתקע. אני מקוטע. אתה מקוטע, זה שמענו. אוקיי, הוא עושה סטאטרים. אירן, הסיבה שג'וביה נמצאת אצלך בזה, כי רציתי אולי ליצור דמות חדשה, ואני לא יכול לקחת את הטיבית, כי אני לא משלם, אז חשבתי אולי תפתח את הטיבית, אני אבנה אותה, נראה איך המכניקה עובדת, ואז אני... הוספתי אותה, אני כן מבקש, זאת אומרת הוספתי את הרייס, אני כן מבקש אם אתה כן עושה את זה, תשמור את זה רציני יותר, זאת אומרת תמתן את הלוניות. בטא? לוניות. זה לונסי. אני חושב שג'וביה הולכת, או הולך, עוד לא החלטתי את המין שלה, להיות דמות מחמיש. מחמיש? ההפך מדרואיד? מחמיש? לא מבקיר את המילה הזאת. אוקיי, מדורה 3.5 בעברית היה את הדרואיד והיה את האויב שלו, שזה היה מחמיש. האנטי דרואיד? האנטי דרואיד, כן. כי פשוט הפנגס הוא די מזכיר את המחמיש. איך קראו לזה באנגלית? וואו, רגע. משהו משתגע? אני יודע מה משתגע. אירן, כל זה שומע אותך טוב, אפשר בבקשה לשמוע את מה שרצית לומר לי קודם? אתה שאלת משהו, לא? לגבי הגובלין שלי. כן, מה איתו? רצית לשאול משהו על הגובלין. שנייה, מה? עידן בלבד, בבקשה. עידן בלבד, בבקשה. רצית לקרוא לי את הכרטיס? של הגובלין. לא שמעת את זה. מה קיבלת בעצם? אוקיי, שמתי את זה בצ'אט של דיסקורד. בכל מקרה, מה שכתוב זה The rune magically summons a goblin, use the goblin stat block, which appears in an unoccupied space within 20 feet of the target. The goblin is rude to everyone except the target and obeys the target's commands. The goblin vanishes in a puff of smoke if it drops to zero hit points. מה שזה אומר זה שהוא תכלס שונא את כולם חוץ מאותך, והוא יעשה פחות או יותר כל מה שתגיד לו. נראה לי אין פה שום מגבלות, אז כולל אם אתה אומר לו לתקוע לעצמו סכין בגרון, הוא יעשה את זה.
והדבר היחידי שמסלק אותו זה אם הוא מת. למרות שנראה לי שבגלל שזה אפקט של הלסטר וזה אפקט קסום, אני אסכים לדיספל מג'יק עם DC 22. רק 22. כן, כי זה ה-DC שלו. אבל, מכיוון שהוא גובלין, והוא תכלס סוג של זימון קסום, והוא עוין את כולם, אם אתה שולח אותו לחיפוש, אז ייקח לו יותר זמן מכם והוא יגלגל בחיסרון. אתה מדבר על בלייטר, נכון? נכון, יואל? כן, כן, בלייטר. בלייטר? מה זה בלייטר? נכון, יש לך את הקסם. רגע, תביא לי עידן קודם. אז הקסם בלייטר זה יותר חבר. האם לגיטימי להגיד בוא נקבע את המכניקה של החיסרון, במובן של אני יכול לשלוח אותו כך שכל זמן שאנחנו במבוך הוא יחפש למעלה, או כן, כאילו, ואז, אוקיי, יופי, אז אני, היינו שלושה ימים פה, אז יש לי שלוש פעמים להטיל בחיסרון. אתה מבין מה אני מתכוון? נראה לי שזה יותר עניין של כל חמישה ימים בערך הוא יוכל להוציא משהו. הבנתי. האם אפשר להוסיף לזה איזושהי מכניקה שכשאני מחפש אני מקבל יתרון בגללו? לא, אתה עושה חיפושים בנפרד, כמו שעשינו עם, עם האנשים שאתם זוכרים. הבנתי. אוקיי, then. אוקיי, אז כל חמישה ימים אנחנו נגיד שאני אמרתי לו לחפש משהו? אוקיי, אתה רוצה לשלוח לו סנדינג בשביל לעשות את זה? החל מהרגע שאני אעשה לו סנדינג. אנחנו מיד נעבור למסך הגדול, אני רק רוצה לסיים, אפשר לעבור למסך הגדול. ו... אני מדיף, אני מדיף קודם להתעסק עם זה, עם מה שהולך לקרות כרגע, וחסר לי ב-Roll 20 את שחר. כן, אני עכשיו מתחבר. את יואל. למה, אני לא פה? אני לא רואה אותך. אלא אם עכשיו החליט לשים את השם של יואל מחוץ למסך, במקום באמצע. אוקיי, אז, בפרקים הקודמים. The Twisted Caverns. כן, הנה כולם. בפרקים הקודמים נכנסתם לפה, אחרי שחילצתם את ההופ גובלינים. ודעתים. סליחה, שכחתי לבדוק משהו. תמשיכו מה שאמרתם. תמשיכו אותי. חילצנו את ההופ גובלינים אל פני השטח, ו... שמו אותם בתוך הבית, בתוך האחוזה, אני חושב סקול מאנר. מיקמנו אותם שם וירדנו חזרה למטה. במהלך הדרך למטה צל החליט לעשות ראונדינג למפלצות שנשלטות על ידי האבוליף לתוך הגולגלות של סקולפורט, שיסיימו אותם כבר בעצמן. והגענו לקומה הרביעית. בקומה הרביעית פגשנו את העתין. העתין היה תחת השפעה קסומה שסקרול הכהן ביטל, והעברנו אותו למקום בטוח בזמן שהמשכנו לחקור. בזמן המעבר... אתין. אתין, בסדר. בזמן המעבר, חברי הקבוצה נלחמו באלכימאי שהתגלה כי הוא סלט. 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 סלט רוסי. הוא סלט יווני. הוא סלט. כן, ושם עצרנו. כן, אז אתם יודעים מה? מי שרוצה מוזמן לגלגל אינטליג'נס. יאללה, סתם בשביל הכיף, בוא נעשה את זה. למען האמת, קיירו חוסר זה ביתרון. או, סוויט. למרות ש-19 זה מעולה, אבל בוא נראה. אינטליג'נס. שמונה! נראה לי באמת שקיירו מבין את זה הכי טוב. קיירו מהקריאה שלו בספר של המישורים, כמובן סלאדים מגיעים ממישורים אחרים, בדרך כלל מפנדמוניום אני לא טועה, ואני צריך שהנוטיפיקיישן שלי יפסיקו להציק, וזו הייתה התנהגות מאוד חשודה בשביל סלאד, זאת אומרת, הוא
הוא התקרב אליכם מרצונו החופשי, יצא מהמקום שבו הוא מרגיש נוח, ופשוט תקף אתכם. די בלי... כשאתם יודעים ודי... אתם בטוחים שגם הוא יודע שזה לא יצא לו טוב. השפעה מוחית? סביר להניח שהוא לא פעל מרצונו החופשי. אולי... עמידה? זה בסדר, הסלט גם ככה רע, קיירו. כן, כן. אוקיי, בכל מקרה אולי. וכשאתם... לקראת סוף המנוחה, פחות או באמצע המנוחה הקצרה שלכם, מופיעה דמות מוכרת. הוא פשוט ככה יוצא וחצי materializes, חצי יוצא מהאדמה, פשוט ככה מסתכל עליכם, אתם יכולים לראות את השקיפות של התמונה הזאת, שפשוט משדר לתוך המוח שלכם. למה חזרתם? אתה מקוטע. אני אומר... אתה נורא מקוטע. אתה רוצה לבחור שרת אחר? אתה רוצה לעבור לברזיל? יאללה. ברזיל, הכי הגיוני, ברזיל. יאללה, ברזיל. אוקיי, כולם חזרו? עידן עדיין בדיוק. ניסיון 1-2. אוקיי. גם 3. פיסטם בשטג, הכל טוב. אבל אני לא רואה את המצלמה שלך. אוקיי. רק הרגע לאכול. כן. אוקיי, אז מה אתה אומר? אני אומר לו במחשבה שהתגעגענו, רצינו לבקר. הוא ככה, אם אבולס יכול להרים גבה ולצמצם את העיניים שלו, זה פחות או מה שהוא עושה. שלוש עיניים כאלו, אז כזה. והוא אומר, זאת תהיה האזהרה האחרונה שלי. לכו מפה. אבל חכי, אפשר לשאול, הבחור עם הראש של התמנון ברח אליך כי כן רציתי את הראש. איזה, מה? תתעלם מזה. פעם אחרונה. בכל מקרה נחה. פעם אחרונה. לכו מפה. והוא חוזר לרצפה ומתנדף. נו באמת, ככה אתה מקבל אורחים. אנחנו לא התכוונו לעשות לונג רסט עכשיו? לא, זה פחות או יותר תחילת היום, אתם יצאתם מהאחוזה, ירדתם לקומה 3 ועשיתם את המסע לפה. כאילו בדיוק סיימנו לונג רסט, אז אתה אומר? כן, ואתם אחרי שורט רסט עכשיו. אוקיי, אז אנחנו עכשיו אחרי שורט רסט, סבבה. כן. קסמים מלאים. זאת אומרת, הוא מופיע פחות באמצע המנוחה שלכם, ואז נעלם, ואף אחד לא מטריב אתכם עוד איזה חצי שעה. רגע, האם בחצי שעה הזאת אני פונה לסקול ואומר לו, אז טבעת, אולי, רק אם אתה רואה לנכון, וכאלה? סקול רץ אליך, קופץ, מפעיל את השילד ומתרסק עליך. הוא צריך לרוקן את השילד על משהו. מה? אוקיי, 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 I dodge. מה זה היה? הם עושים קרב דמק כדי לרוקן את הקסמים מהטבעת, וחלקם זה קסמים של ריאקשן. אז... קוסם לא יכול לבזבז את הקסמים שלו אנשים. קוסם צריך שירביצו לו. I am in. Catch me if you can. I shall dodge action. הוא עושה לך בלי פרופ, אתה יודע. תגידו, מישהו זוכר אם השתמשתי ברודס? כי לפי ה-D&D Beyond השתמשתי בשניהם להחזיר שני קסמים. ברודס, אני חושב שהשתמשת בהם, אבל אני לא בטוח אם החזרת אותם. עשינו עכשיו לונג רסט, אז לא נראה שעשית... לא, עשינו שורס. לא, נגד הסלט אני חושב שהשתמשת באחד. האחד, אוקיי, סבב. סבב, איפה הדיסאדוונטג' ברו? או, נכון, זה דיסאדוונטג'. זה גם אנאונס טרייק. נופ. אז לא. אוקיי, ירד שילד אחד, גו. תנסה לתקוף אותי, לא אני אותך. בעיקרון אתה צריך ששיר תביא לך אקרופים, כי אם פגעת... אוקיי, בסדר, תרוקנו את השילד, מה השלב הבא? פיין פמיליה למישהו חסר, כי יש אחד.
איפה הפמיליאר שלי? אם אנחנו כבר מדברים על פמיליאר. מאחור. למעלה. אהה. אני חושב מדעת... הוא שומר עלינו, הוא שומר על הדרך שלא יפתיעו אותנו. כן, רק עוקץ ותופר נמצאים פה, כל השאר לא קיימים כרגע. ועוקץ בלתי נראה, כרגע. לא, אני פשוט שיר החזירה את מלודי לכיס שלה כדי שהיא לא תמות. אוקיי. תראו, מבחינה טקטית, אני קלריק, אז שורטרס לא באמת יעזור לי למלות נחשים. כמה אתה כבר מרוקן? זה תחילת היום. לא, לא. לא, היה לנו כבר. היה פה קרב קטן. אני יודע שאם אני מטיל לטבעת, לא יהיו לו את אותם לחשים להטיל אחר כך בקרב. אגב, אירן, אני מזכיר לך שאני מתכנן להשתמש באבן של ה-Water Elemental, אז שים את זה אחד באחר. זה בסדר. אוקיי. אני בעד שאנחנו נעשה long rest, אני מודע לזה שאנחנו נאבד פה עוד יום, אני עדיין בעד. אני אומר, נצא מפה, שזה מול הפרצוף שלו, אבסולוטי, כן. כאילו אנחנו מקבלים את העזרה שלו, אתם יודעים שהוא כנראה שומע את כל מה שאנחנו אומרים. אנחנו מדברים טלפתית דרך היכולות של אברוס. אז דרך... אנחנו דרך היכולות טלפתיה של אברוס. כן, שהיא אומרת, אני גם חושבת שגם הוא טלפתי. כן, אבל הוא צריך את זה אקטיבי, והוא צריך לראות את המטרה אם אני לא טועה. אם הוא מתחבר לסקרול, מה שהוא יקבל מסקרול זה הצ'יט בדימינור של בטובן. לא. בטובן קיים פה, אבל אם הוא קיים, הוא יקבל את זה במקום. אני מעביר לכם דרך עוקץ, הוא מעביר לי את המידע, אני מעביר לכם, אז איך אתם מתכננים לבלות את כל היום הזה שיש לפנינו? אתה רואה את סקול, מרים את הראש, מסתכל עליך, ואז עושה... שיר אומרת לך בראש, טארגט פרס פרקטיס בסקולפורט. מה? זה כל כך לשמוע על הקסמים. חבר'ה, אנחנו צריכים לשמוע על הקסמים. יש התנגדות ללונג רסט? אם אתם צריכים לונג רסט, אז אני יכול. יאללה, נו, אני אכין את עצמי לכל מה שאנחנו רוצים. אז אם כבר, אפשר לנצל סנדיק אחד כדי לשלוח לה, כלומר שתתי לתוך הטבעת ואז שאני אשתמש בזה כדי לדבר עם... אוקיי, אם אנחנו מחליטים לקחת יום אז אולי כדי שנצא מהאזור הזה כאן. כן, בואו... בואו נלך לבקר את החבר שלנו עם שני הראשים. הוא נמצא בגינה למעלה וניקח לנו איזה חדר נחמד במבצר. קיירות, אתה מוכן להשאיר את סטינג מאחור בלתי נראה כדי לדעת אם משהו עוקב אחרינו? כן, אני אעשה את זה. ואני אפילו אביא את מלודי שתשב מעלינו ותגיד אם משהו בלתי נראה מגיע. אוקיי, בסדר. בואו נתקדם. אוקיי. אנחנו למקומה למעלה. שיר וקיירו עם מטתים. שנייה. שותפים בהם. אני רואה זה לא הטלף שלי, בסדר גמור. זה הטלף שלי. איך לכל אורחות אני שולף את האייקון של ה-Water Elemental. אתה רוצה אני אשלח לך? אני כן רואה ששמת אותו ב-Creatures and Monsters. מחשב חדש. לא, אין אותו ב-Creatures and Monsters. קארו, אתה בטוח שאתה רוצה להשתמש בו עכשיו או שאתה רוצה לשמור אותו לשעת חירום? במי? חוץ מזה, אתה לא אמורים לראות את קריצ'רס מונסטר, זה שאני חשף אותם. שחר. לא, רק הוא מופיע שם. הא! ורק הבעיה שלו. בווטר אלמנטל אני אשתמש בזמן הקרב נגד האבולי. כן, מבחינת טקטית, הווטר אלמנטל מושלם נגד אבולי. השאלה אם באיזה ראונד אתה רוצה לשלוף את הייצור הזה, כי יכול להיות שלא... לא למות. לא יודע, אני חשבתי שאם אנחנו כבר שולפים אותו, אז עדיף לשלוף אותו מההתחלה בשביל לעשות בו הכי הרבה שימוש, כי אתה יודע, הוא מחזיק, אני מתאר לעצמי לזמן מסוים, ואם אני אשלוף אותו באמצע הקרב, ואחר כך הוא גם יישאר אחרי הקרב, אז זה ירגיש... מה כתוב על האלמנטל ג'ם?
לא יודע, רק רשום לי אלמנטל ג'ם, ווטר אלמנטל ג'ם או משהו כזה, זה מה שאני רשמתי לעצמי. תבדוק בדיוני ביונד, צריך להיות לך כיתובים בנושא. אוקיי, בוא נחפש את זה. רגע, אני שולח, אני אגיד לך, זה בדיוק כמו קונג'ור אלמנטל. קונג'ור אלמנטל. הנה, אלמנטל ג'ם. זה חד פעמי. למשך שעה. למשך, כן, זה למשך שעה, אבל העניין הוא, אם אנחנו כבר מקורים לו, אז למה לא לקרוא לו מההתחלה? כן, אנחנו עכשיו הולכים לבלות באזור ה-18 שעות ולעשות כלום? 8 שעות. אוקיי, אני רק רוצה... אני רק רוצה לוודא שאתם מודעים למה שאתם עושים. אתם הולכים לעזוב את האבולט ליום שלם. כשהוא כבר יודע שבאתם להציג לו. הוא אמר לנו שהוא מזהיר אותנו וזה פעם אחרונה, ואז אנחנו קמים והולכים. אז יכול להיות שהוא לא ידע שאנחנו הולכים להציג לו. אוקיי. כן. אנחנו מקשיבים לעזרה שלו, כמו ילדים טובים. הוא אמר לנו לקום וללכת, אנחנו קמים והולכים. נכון. אנחנו מירושלים, בשם שימרים. איפה שהוא מגיע, איפה שהוא אבוליס מגיע לכנס וילנס. אני צריך להגיד להם רק פעם אחת וזה עבד. טוב, אז מה אנחנו עושים בינתיים? סתם חוקרים את הקומה הזאת? לא, אפשר to skip it. אפשר to fast forward. סבבה. אוקיי, מה אתם רוצים לעשות? בעיקרון? עידן יעשה, עידן, צל יעשה attuned to a ring of spell storing. אני כן למשהו יותר טוב לעשות, אני עוד פעם אקרא את הספר של של המישורים, לראות אם יש משהו שפספסתי, להיזכר בעוד דברים וכאלה. אוקיי. אני רוצה ברכה ברחתי רגע השם, מסקרול, ואני רוצה לנסות להעתיק את המגילה של ה-Radiant Sickness. Sickness Radiant, כמו בזה. Sickening Radiant. Sickening Radiant, כן, זה. רגע, יש לך מגילה של Sickening Radiant? כן, זה מה שהעתקנו משיר. לא, זה מה שאמרנו שלא, ושהחזרת את הזמן חזרה. כן, כי שיר לא יכולה לכתוב בגלל. שיר לא יכולה, נכון. אתה צריך מישהו שיודע ארקנה. אוקיי. אז אני פשוט אלמד קסמים, שיש לי בספרים שיועד. הקסמים שהולכים להיות טעונים. שנייה, אלון, לא שמעתי אותך, מה אמרת? יש את הספרים שאתה... כל מיני ספרים שזה, אז אני פשוט אלמד מהם. לא מופיע שם? Sinking Ingredients? איך אני אחפש? זה אמור להיות לנו רשימה מסודרת של כל הלכת. יש לי. אז תבדוק שם אם כל מי יש. תשובה? כן, אני בדיוק בודק לך. אוקיי. אני רוצה לדעת איזה spell level זה בסטוקרס. דרגה 3. level 3. לבל 3, וכמה רמות יש בטבעת? 4 אני חושב? 5? 5. אני יכול לתת לך בסטו קרס ושני ביינס. פרפקט. צל יעבוד על אחד מהיכולות הכי גבוהות של המנק. הוא יעבוד על אסטרל פרוג'קשן. הוא לא יצליח, אבל הוא יתחיל לעבוד על זה. המון מדיטציה. לצורך העניין, אם אתם מסתכלים עליי כרגע בדיסקורד, אז הוא מצליח לעשות לעצמו אסטרל פרוג'קשן ל... מה? כאילו התמונה, הוא השינה ממש את התמונה בדיסקורד לאסטרל פרוג'קשן. אהה. שם נמצא.
נום, אני בגוד פלייס שלי כרגע. נום. נום, כן, נום. כל בא עם איזה קש ומתחיל להציג לך באוזן. נום. אוקיי, מה אתם עוד רוצים להספיק בעיר? מה בעיר? לא בעיר. אתם לא חזרתם למעלה? קר של אז. אוקיי. לא, אנחנו מבלים. מבלים במערה. כן, שיר יושבת פשוט בחדר עם בחדר עם העתין והפטריות, ואוכלת את הפטריות של נוס ונחה. היא מנסה לחלוב את העתין למידע. הפטריות שם קשיחות ומרגישות כמו לנגוס בג'רקי, אבל ככה גודל. אבל הן ממלאות ולא עושות רע. כן, כן, וחוץ מזה היא ממלאה את האנרג'י ריסורס שלה. אוקיי. מג'יקל אנרג'י. אתה צובר ספל פוינטס? אל תבוא, אני אטיל עליך לסר רסטוריישן ואז תוכל לאסוף אותה. איזה יופי. אוקיי. ואומרת לסקרול שיעזור לה אם מחר בוקר היא תהיה טיפה מוקשת כי היא לא ישנה. אוקיי, סקרול ישקיע 8 שעות בלכתוב מגילה של Greater Restoration. לא, תיקנתי, יואל, זה 16 שעות. 16 שעות? יכול להתחיל? כן. טוב, אני לומד Animated Objects. אוקיי, Animated Objects. או אתה פשוט מסתכל על אבן ואומר, זה Animated. אילה, מה זה 8? Animated. כן. כאילו לחש רמה 8? כאילו 8 שעות, מה זה 8 שעות? כאילו, מה נכנס ב-8 שעות? איזה עצמה? אוקיי. בזמן שאתה לומד את אנימייט אובג'קט אני עובר ואני אומר לך, זה לביוסה, לא לביוסה. רגע, רגע. סקול רוצה לכתוב Greater Restoration, נכון? כן. Greater Restoration זה דרגה 5. כן. לכן זה יעלה לו 1750 GP בחומרים, לא כולל החומרים של Greater Restoration עצמו. וזה, והזמן, שנייה, מישהו סיבכתם לי את הנוסחה. 16 שעות. לחלק 25 כפול 2 לחלק קאסטר לבל 16 שעות. כן, רמה 4 ייקח לך 12 ו-3 ייקח לך פשוט 4 שעות. אז עדיף לי להשקיע 2 של 3 ולא 1 של 5. רגע, 25 50 חלקי 9, למה זה 16? מה קאסטר לבל? קאסטר לבל שלו זה 9. כן. אבל זה יוצא 1750 חלקי 25 כפול 2, זה יוצא 140 חלקי 9, יוצא בעיקרון 15 וחצי, אז 16. טיפה פחות מ-16. רגע, 43 ועוד 2 שורש 7. אני מטיל בנישמן על שחר. לא רק אירו, על שחר. אז אני משקיע את השמונה שעות הבאות לכתוב שני מגילות של בנישמנט. אנחנו בתחילת היום, יש לנו הרבה יותר, אמור להיות לנו אזור 16 שעות, 18, לא כמה נראה. שוב? קרול כותב מגילות. קמנו בבוקר, שעה עברה של מנוחה קצרה, עוד כמה זמן עבר, ביום יש 24 שעות, כלומר מתוך ה-16 שהיה אמור להיות נשאר לנו 14. אוקיי. שאנחנו באמצע היום פשוט מעכשיו במנוחה. נכון. אתה במנוחה, אנחנו כותבים מגילות. אבל המנוחה ארוכה אפשר לקחת פעם ב-24 שעות לפי הספר. ערן, יש לי איזה בונוסים על זה שזה המקצוע שלי? מה זאת אומרת? לא. אני מגיע ממישהו? לא. ניסיתי. יש לך סך הכל, יש לך יואל 14 שעות, אלא אם כן אתה רוצה להשקיע שעות שינה. קיצר, בוא נגיד זה ככה, אתה יכול להסביר, עם הרקע שלך אתה יכול להסביר את זה שיש לך מיומנות דרכנה ולכן אתה מסוגל בכלל לעשות את זה. לא, רגע, יש לך 14 שעות, אבל 2 מה-8 שעות אתה לא ישן, אז אתה יכול 16 שעות לכתוב. אם אתה לא עושה מרוחות קצרות. אתה יכול לכתוב מגילה אחת רמה 5.
ולשרוף כמות מאוד רצינית של כסף. אני בעד התוכנית השנייה שלך. תגיד כמה אתה עושה ואני פשוט אוריד את זה מאחור, יואל. אני אעשה שלושה, אחד בסטוקרס ושניים של ספיריטואל גארדיאנס. יש להם כאילו רכיבים שעולים הרבה כסף שנהרסים, לא? ספיריטואל גארדיאנס, הולי סימבל, ובסטוקרס, נאפינג. אז זה לא אמורה להיות בעיה. תזכירו לי, כל אחד יכול להטיל ממגילה, נכון? לא, אתה יכול להטיל מגילה רק אם הלחש נמצא בספליס שלך. באמת? אולי כדאי שתבדוק איזה ספלינס שלך יש. אני די בטוח שאתה יכול להשתמש בסטוקרס. בוודאי, תבדוק. בכל מקרה, אני התקנתי את הכסף בחור. סבבה, מוכנים לפסט פורורד? שחר. יש קשרים שאנחנו צריכים? יש לך בסטוקרס? לי? לא, למה שיהיה לי? לא, יש לך את זה ברשימה. אני לא חושב שיש. לא, אני לא חושב שיש לי את זה ברשימה. טוב, בסדר. עבור סקווצ'ט? מה יש בצ'אט? לא, יש לי אבל רימוב קרס, אם זה עוזר לך. אתם מנהלים צ'אט נפרד שאני לא רואה? תמיד. כן, אבל אם אתה עושה, לפחות ברול 20, אם אתה עושה וויספר, אני אמור לראות את זה. לא. זה מאוד לא נכון מה שאמרת. באמת? הג'י-אם לא רואה את זה? נופ. I feel cheated. יצרתי בסטוקרס אחד שני ספיריטואל גארדיאנס, אוקיי? תוריד מהסכום הקבוצתי. הורדתי, כבר. ואני אוסיף את זה למגילות. אז הוויזרד יכול לשים בסטוקרס? לוויזרד יש בסטוקרס, לא מתאבדתי. כן, אז עבור שיכול להשתמש לו בסטוקרס גם. תכין את זה. קרון רץ מקפץ, מגיע לקוסם, מגלגל את המגילה שלו ובוינג על הראש, כך. אוקיי, מה צריך כדי שנוכל להמשיך? אני שומע את. בואו, let's do this, שייזל. Let's do it. אוקיי, אז אנחנו מוכנים. כל הפמיליארס חזרו? אני בעיקרון צריך לגלגל לקונסייב בשביל לראות אם היא חוטפת אקזוסטשן או לא. ואני מזכיר שאוקט נשאר איפה שהשארנו אותו, לשמור, לראות אם הוא שומע דברים, לראות אם מישהו מגיע, אני יודע מה. אוקיי, בסדר. ערן. כן. נראה לי ששיר יש לה אקזוסטשן. כנראה, כן. לסר רסטוריישן או... חייב גרייטר. זה גרייטר. אבל אין טעם לבזבז את זה על אקזוסטשן אחד, זה כל הסקיל צ'ק. נכון. לא, ואתה קרול. לא, זה לא. זה סקיל צ'ק. זה סיכוי שסקיל צ'ק יהיה רלוונטי בקרב יצור תת מימי. כן, אז נשתמש ברשימה. שום סיבה עליו תצטרך את זה. אין שום סיבה. נכון, אין שום סיבה. לא, שום סיבה. טוב. כאילו, זה לא כאילו יש לנו אחד חינמי בביד, זה לא משנה. אוקיי. לסטוריישן מהביד, כך, נגמר הסיפור. האם אתם יחסים קשר טלפתי? או שכדאי שאני לא אזכיר דברים כאלו? אברוס? כמובן שכן. כן, כן. אנחנו נכנסים קשר טלפתי.
אוקיי. גם אתה. לא, אני לא. עוקץ, עוקץ נכנס, אני לא. לא, אתה. עוקץ למטה, הוא לא יכול להיכנס. עוקץ למטה, הוא לא יכול להיכנס. אז אני, אוקיי, אז אני יכול אבל להעלים אותו ולהחזיר אותו לכאן. לא, לא, תקשיבו לי, תקשיבו לי טוב. תקשיב לי טוב. אני לא הולך... אחד אחד בבקשה. אני לא הולך עכשיו לשמוע אותו מזמזם לי באוזן 8 שעות, אני לא יודע איך אתם יכולים לסבול את זה, אבל אני לא. אני לא יודע אם אתה מודע לזה, אבל הוא עושה את זה רק לך, כי אתה מתלונן כל הזמן, אז הוא עושה את זה רק לך. למה הוא לא עושה את זה? הוא לא עושה את זה רק לי, כי הוא לא עושה את זה רק לי, כי כולנו קשורים בקשר טלפון. זה אומר שאם אני שומע את זה, גם אתם שומעים את זה. לא, הוא שומעים להתנהג כאילו אנחנו שומעים את זה. אנחנו לא שומעים את זה. אתם יודעים שכולם שומעים את זה, נכון? קיירו, וזה רק שעה ואני צעק עם הפה שלך. אוקיי, אני צריך לשמוע שני דברים שבאמת שמעניינים אותי. האם קיירו מתנגד לקשר הטלפתי? או מאה. שעה. או הקשר הטלפתי נמשך 8 שעות, לא שעה. לא, שעה. שעה! צריך לתת מחדש כל שעה. בסדר, בסדר. אוף. הוא מסכים בלית ברירה. והאם מגילה ממשיך לדלל בבקשה? לשם שינוי, מה ששומעים ברשת זה... סקוול שדת ברד. כן, כן. ושיר מבקש מאברוס גם להכניס את מלודי לקשר הטלפתי. את הלב שלה. כמה אפשר להכניס? 8 creatures. עד 10. כתוב 8. רגע. חבר'ה. את כל הפמיליארס. רגע, חבר'ה. תקשיבו. אחרי שאברוס מטיל את הקסם, וכולכם שומעים שקט מוחלט, סקרול נצמד לסקרול. צל נצמד לסקרול, עושה לו קבל, קבל, קבל. עושה... סקרול, די כבר, די לשיר לי בראש, די. האם לאחד הפמיליאר יש אינטליגנציה של 2 או פחות? לא. אהול? לא, אהול זה 3. כל החיות מתחילות ב-3. אני רואה של זה. לאהול זה 2. אני רואה שהטלף זה 2. להטלף 2, הוא לא יכול להיות בקשר. גם אין שוב. הטלף לא בקשר. טוב, איבדתי. כן. אבל בקשר איתי. החיות לא יכולות. אוקיי, אז אתם יורדים חזרה במנהרה ארוכה לקומה 4, ופחות או יותר באמצע הדרך שאתם מתחילים לראות את הסוף, לפחות קיירו מתחיל לראות את הסוף, הוא די שמע בקשר הטלפתי שלו עם עוקץ. פעם שחזרתם כבר! כן, כן, איך עברה לך המשמרת? הוא משדר לך תמונה של היצור הנחמד הזה, החרקי המוזר, ש... פשוט גוחן מעל הגופה של הסלד ומנשנש אותו. זה היה כמו החיפושיות הענקיות האלה שראינו שהן אוכלות ועושות חורים במערות כאילו? לא, זה היצורים שראיתם פה. חיפושיות זבל. זוכר שצל שרף כמה בסקולפורט? כן, כן. חיפושיות זבל כאלה? חבר'ה, יש לי טיעון. אנחנו יכולים לעשות איזושהי בחירה של כולם נכנסים לתוך השק, אני עושה ריצה כדי לאסוף את כל האלה, ואם בטעות אני נתקל ביצור גדול לבן ומפחיד, אני פשוט שולף אתכם החוצה. אבל קיים הסיכוי שאני אצליח לשרוף את הקומה מבחינת המנשנשים האלה. אבל צל, רק שים לב שאתה נפגש בצורה אמיתית ולא באשליה. אם אני אראה אותו, אני לא אשאר כדי לדבר איתו, אני אמשיך לרוץ. שנייה, מה אתה רוצה לעשות? פשוט לעשות את עוד פעם את התרגיל שלך של להביא אותם לסקולפורט, להרוג אותם, לחזור? כן, סקולפורט או לגרוף הקסמים למטה. גרוף הקסמים? טוב, אנחנו נחכה.
דיגבי זה. אוקיי, אז אתה דוחף את כולם לשק? כולם נחצים? הם יכולים להיכנס בצפיפות, זה לא יהיה נעים, וזה לא יחזיק הרבה זמן. כמה זה לא הרבה זמן? עם כולם בפנים, בערך שתי דקות. אז אולי אנחנו נחק, אולי אנחנו... אל תדאג, אין לשיר בעיה אחרי 16 שעות להתיע לך כמה הייסט שאתה רוצה, כמה שבאת. טוב, אז אולי אנחנו פשוט נחכה לך, אז אנחנו נחכה לך פשוט איפשהו וזהו. כן, אבל אז אם אני נתקל ביצור הלבן, הוא כן מסוכן לי במידה זו או אחרת, אבל אתם יודעים מה? אני מוכן לנסות. אוקיי, מה התוכנית? שתי דקות זה 12 ראונדס עם הייסט, זה המון מרחק. אני חושב שהתוכנית היא כזאת. אני צריך אבל שהם יעקבו אחריי, הם איטיים, כאילו אני לא יודע אם הם איטיים, לי הם איטיים. הוא לבד, הוא יחיד, הוא מיוחד. אנחנו יכולים גם פשוט לתקוף אותו, אנחנו גם יכולים פשוט לתקוף אותו וזהו. סבבה, חבר'ה, preserve your abilities. מה התוכנית? אוקיי, רק כן. אז אתה לא רוצה להיות מהיר עכשיו. לא. אני לא רוצה להיות מהיר עכשיו. אוקיי, עכשיו פשוט... אני מספיק לחשים, עזוב. נועל קנטריפים. נועל קנטריפים. כן, היא... פרסטור. ו... אוקיי, יאללה, בואו נזוז, אני מתחיל להשתמם כאן ואני מתקדם קדימה. יאללה. שאני רואה אותו. בואו נתקדם, צל שולף חצי קשת. שנייה, רגע. שיר מתקדמת בסטלף. אני מעלים את זה. זה טיעון יפה, גם אני אתקדם בסטלף. כל מי שרוצה להתגנב פנימה, שגלגל התגנבות. כן, שיר מתגנבת בסטלף. אני אתגנב עד לנקודה שאני נמצא בכרגע. אני מניח שאף אחד לא מעיר לה על זה, למה את הולכת בכל כך הרבה רעש? היא מתגנבת בסטלף. ברגע שקיירו וגם צל נכנסים ככה לתוך המערה, מעבר לעיכול, אתם רואים ככה את היצור הזה, מפסיק ככה לנשנש את הגופה, מרים רגע את הראש שלו, ו... אני לא רואה את זה. אתה לא רואה את היצור. אוקיי, למה אני לא צריך לתפוס אותו? אין לך את המרחק ראייה. והוא... אני אעשה את זה. הוא הולך ככה לתוך המנהל, לתוך הנקיק הקטן הזה. אוקיי. אני עושה קפיצות כדי להישאר בסטלף. האם אני רואה אותו מאיפה שאני נמצא? לתוך איזה נקיק קטן? לתחתון או עליון עברת? מצד ימין הוא הלך. הוא הלך לכיוון מערב. לא, צל עדיין לא רואה אותו. אוקיי. אני מציע שאולי נעקוף אותו. כן? הם יבואו אלינו אחר כך מאחורה, אבל אתם יודעים. בסדר, אם אתה רוצה, אני יכולה לוודא שהם הרבה לא יגיעו. חבר'ה, בואו. הם בואו פשוט נתקדם, כן. טוב, אז קדימה. אז אני אסגור את הדרך מאחורינו. אתם באים? עצור. כן. עצור. עוד פעם הנטיפים מלמעלה קופצים עלינו? לא, אבל כשצל נעמד שם, הוא שם לב לזה. אני מניח שהוא שם לב לזה. זה רק שאני עדיין לא שמתי לב לשום דבר. אתה לא רואה אותו? לא. אבל הוא נמצא... שאני... הוא נמצא בטווח ראייה שלך. מה? הוא נמצא בטווח ראייה שלך. כן. הבליינד סייט שלו זה לא סופי. אז הייתי אומר שמשהו בתוכנה עצמה לא יושב מספיק יפה. תעשה לו לפחות איזה פינג שהוא ידע לאיפה להסתכל. כן, תן לי איזה פינג. לא, אני לא רואה אותו. באמת? אני רואה משהו, כן, אני רואה משהו את הקצה של משהו. כן. אני גם רואה אותו. אתה רואה רגליים אפורות ונוזל ריר, ואני חושב שזה הזמן לגלגל הזמן. סבבה. רגליים אפורות, מה זה? עוד אחד כזה? כן. טוב. יש. 15. מונק. וואו. כן. משום מה זה לא תפס את זה, אבל תן לי את ה-25 הזה. לא רוצה, סתם. לא, 25. רגע, אז למה כתוב שם 10? אתה יכול לשנות את זה לבד. כי זה שלח עוד פעם כדי תיקון. מונק ווינץ'. היי, 15 היט פוינט. טמפורי, פליז. נתכנס. אוקיי, אז הוא צריך להיכנס ליוזמה.
וגם זה שברח לפה צריך להיכנס להזמן. כן, ערן, שכחתי לומר לך, היא נכנסת לשם לפני עם לבל 4 ארמור אוף פגטיס. אוקיי. לפני שנכנסים לקומה. כמה זה מחזיק? זה מחזיק שעה. שלי 8. מה שלך? A, 8 שעות, התחלת יום. בסדר. כמה מפתיע, צל ראשון. לא, כבר אין לך. אוקיי, בסדר. אני אומר להם, חבר'ה, יש פה עוד אחד? כן, אנחנו בקשר מוחי. כן. אני... כמה גבוהה מערה? בנקי כזה... בוא נראה אם יש פה הערות מיוחדות. 20 פיט. המערה עצמה יותר גבוהה. לא, אז נמוך לעלה, כאילו. המקום שבו אתה עומד הוא בגובה 20 פיט. המערה שאלה אתה נכנס הרבה יותר גבוהה. כמה הרבה יותר גבוהה? כמה טווח יש לך באמת? 60 פיט? 60. אז היא בערך בגובה של 40 פיט. אוקיי. אני רוצה לראות עד הסוף את מה שאני אמור לראות. אוקיי. אני לא מצליח, אתה יכול להקפיץ לי את התמונה של הדבר הזה סתם כי אני פשוט לא רואה אותו? כאילו אני לא מזהה מה אני רואה. שנייה. הייתי עוד משהו. כן, התמונה של הדבר הזה. או, you are a gorgeous creature, aren't you? חדש לאוסף. זה השומרים. רק שיר יכולה להתלהב מזה. אני אוהב את זה שיש פה יד עם מקל בקצה בצד שמאל. כן, אני חושב שזה... רגע, אני חושב שאני יודע מאיפה זה היד עם מקל. המחשבה הראשונה שעולה לסקור שהוא רואה את זה, זה אם זורקים את זה למים חמים, זה אותו טעם כמו זה? כן, זה תמונה חתוכה, זו תמונה חתוכה מהצ'ול אינקאונטר. זה התמונה של הקומה. Oh, this is nice. כן, אוקיי. מה שאני עושה זה את הדבר הבא. אם אתה רוצה לדעת למה שיר אומרת שלא אכפת לה לבזבז לחשים, אם תכפיל את זה ב-100 זה כמה אחוז יש לה מפתיחה מקסימום. לא הראיתי לכם, אבל אלו ה-C-Hags מקומה 3 שהרגתם. עם הסרטנים שלהם. נחמד. את ה... אני לא חושב שראיתם את הדוורבנס מקומה 2, אבל את המנטיקור הייתם אמורים לראות. את המנטיקור ראינו. כן, את המנטיקור ראינו. זה אנחנו זוכרים. לא, אני לא ראיתי. אוקיי. הסרטנים ראו הדמויות לא. מה צל עושה? אוקיי. צל יעשה קומבינציה משעשעת של הדברים הבאים. הוא הולך לקפוץ גבוה בתוך המערה, אוקיי? לזמן בשיא הגובה שלו את הטלף שלו ולהשאיר אותו למעלה, אוקיי? או שיהיה לו איזושהי נקודת ראייה. אתה יכול לזמן את הטלף בכל נקודה מ-30 פיט ממך? אוקיי, אז נזמן אותו גבוה באוויר. וזה אקשן. כן, זה בסדר גמור. אני מזמן אותו אי שם גבוה. איפה שמנו אותו? אני פשוט רוצה נקודת ראייה על המקום הזה. מצוין. הוא גבוה, מאוד גבוה. ואני פשוט הולך לחזור לפה. מאוד רגוע, אפילו אם לא ניצלתי את זה, אז... מה הראייה שלו? אני אגיע לפה. תזכיר לי מה הראייה שלו. הראייה שלו זה דארק ויז'ן של 120 פיט. של 120? אוקיי. אתה מדבר על הטלף, יש לו בנוסף לזה גם, לא, יש לו 60 בליינד סייט, לא 120 פיט, 60 בליינד, רק 60 בליינד, לימשוף יש 120 דארק. אתה בטוח? כן. 60 בליינד, טוב, בסדר, מה אני אגיד, אני אדע את זה לפעם הבאה. 60 בליינד סייט זה נפלא. 60 בליינד סייט זה נפלא, המפה שלי מוארת מדי כרגע, ערן. זה כי... כי על הנשוף יש 60 פיט בליינסייט. אוקיי, סבבה, קול, איזה כיף. דרך אגב, אני רואה שלמלודי יש רק 4 משבצות של זה. רגע, הם שניהם הטלפים. כן.
ואני מודיע לכולם במערה שנייה מזרח, בצד הצפוני שלה, יש יצור אפור חמוד מתוק כזה. אוקיי. אוקיי. אתם רוצים אולי שאני אעשה roundabout בכל זאת? לאסוף את כולם ל... בסוף מה שיקרה זה שאנחנו נחזור לסקלפורט, ויש שם כאילו מחיר ממש מוזל על בשר שרימפ וכאלה. כן. אוקיי, סיימת את אוכל? כן. אוקיי. רגע, enemy movement. יש עוד אויבים. הוא עושה ככה וככה וככה ונראה לי עד לפה. כן. הוא יחכה, תור שיר. שיר אומרת, אנחנו יכולים גם פשוט לחסל אותם אחד אחד. בואו נחסל אותם. טוב, אחד, שתיים, שתיים. תסתכל לראות איפה היצור, היא עדיין לא רואה אותו. אתה יכול לראות את הלף באוויר מסתכל לכיוון של... חמש, שש. מצאת אותו. היא אומרת, כן. ערן. כן. צריך עיגול. איזה עיגול? של זה, של איך קוראים לגודל הזה, של רדיוס 30. פיירבול. Do not hurt rabbit. מה אתה מטיל? Seek ingredients. אתה מטיל seek ingredients. Do not hurt rabbit. לא, אני לא אשים את זה על רביט. בעצם הוא בגובה 40, אז אם אתה מטיל את זה על הרצפה, בכל מקרה בסדר. כן, אתה מבין, זה פה סבבה, הוא ישרוד. Seek ingredients זה דרגה 4, נכון? נכון. אוקיי. God damn it. למה? מה קרה? כשאתה נסה לת... איפה אתה רוצה לשים את זה? תחיל מזה. טוב, בואו אני אצייר את זה בעצמי, כי זה Alt ו-Shift. כן, בשביל העיגול. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, תמור לי. אני לא בטוח. שומע המבוך מחרה שלו. אני חושב שאני די בטוח שזה לא בדיוק. רגע, 40, 40 פיט רדיוס? 30. זרוק את זה לצ'אט. אני אשזרוק. 30 פיט רדיוס ספיר, אוקיי. זה צריך עוד שניים לכאן, ואז זה פה, וזה צריך 1, 2, 3, 4, עוד שניים לכאן. זה העיגול. אני עדיין יכול לשלוט בה למרות ששינית. זה העיגול. איזה יופי. כן. היא תרצה די להטיל את זה ככה. אוקיי. זה לא אמור לפגוע בסקרול, למרות שזה עובר קירות, אין שם, אני מניח שאין חריץ בקיר? לא, זה לא פוגע בסקרול. יופי. אז היא תטיל את זה ככה ותגיד... תטיל את זה ככה בתור קוויקן. ותגיד לו, אולי תיכנס טיפה פנימה יותר ותפגע בו עם שני אלדריץ' אלדריץ' בלאסט. אז אני אגיד לך שכשאתה מתחיל להטיל את הלחש אתה רואה מישהו כאן, מישהי כאן בצד השני ניסתה לנטרל את הלחש שלך אבל לא הצליחה. שיר אומרת, היי, יש אויבת נוספת. והיא מצביעה כלפי מטה והיא תשלח עליה אז את האלדריץ' בלאסט. אפשר לראות תמונה של המישהי הזאת? לא. אין לנו תמונה. לא, אין. אין תמונה? לא. שיר לא, אין. לפחות כמו מה היא נראית לשיר? היא נראית כמו בת אדם, לבושה בגלימות קלות, אבל מאוד מאוד בעידות על יכולת קסם. והיא נראית עוינת אליכם. היא אומרת, מצאתי כוסבת שכנראה גם היא משוגעת בגלל שהיא השתגעה והיא כן, אז היא תפגע ביצור, תדחוף אותו פעם, תנסה לדחוף אותו לאחור.
אוקיי. זה שתיים. שני פוגעים. כאילו, היא תעבור כמובן לכאן, היא תעבור לכאן כדי לפגוע, ואז היא... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, הנה, זה כל התנועות שלה. והיא תצביע כמובן על הכיוון שלה. למה... שם, אחורה להקיע. למה הכל נורא איתי פתאום? אני לא יודע. כן. It can't handle our awesomeness. אולי יש פה יותר מדי אנשים שרואים. אוקיי, זה כל מה ששיר עושה? כן, היא גם סיימה את התנועה שלה. אוקיי, אמרנו ה-Constitution Save הוא בתחילת התור. או כשמישהו מכניס אותו בכוח בתור אחר. אתם שומעים מין... מין רטינה, אבל רטינה שנשמעת כאילו נעשתה על ידי טנטקלס. והוא... למען אמת, מה שהוא יעשה זה הוא ינוע לכאן. תור סקרול. סקרול? ערן 60 פיט בליינד סייט, לא הייתי רואה אותה קודם? עם 60 פיט בליינד סייט? לא, היא התחבאה מאחורי הקיר. אוקיי. וכן, הגעתי לסטרף. אני... הגעתי גם בשביל הסטרף. אני משדר... אני משדר בקשר... חבר'ה, יש מצב שזה הולך להיות כל הדרך אליו? אתם רוצים לקצר תהליכים? מה זאת אומרת? הול פיירי. קודם כל יתקדם לפה ויעצור. אוקיי, בואו נשחק מהר יותר. כן. אוקיי. יאללה, אז אני אגיע עד ל... בואו נראה. זה 30 פיט. בואו אני אזוז רגע לכאן. אתה יכול גם... אתה יכול גם במיוחד אם אתה לא רואה, אתה יכול גם במיוחד אם אתה לא רואה פשוט לנועים בחצים. כן, כן, אוקיי. ואני גם עולה איזה... מה הגובה של התקרה? כמה גבוה אני יכול לעלות? בנקיק פה 20. טוב, אז אני עולה 20. איך? אני אסתם. עם המטטה. המטטה לא יצא לשיר? לא, יש לשיר מטטה ויש לי מטטה. מטטה עם הקדשה. כן, אנחנו עכשיו יכולים... אנחנו בדרך כלל... בחי או באהבה. שהקשר בינינו יישאר מצוות אופס. אנחנו בדרך להקים קבוצת קווידיץ'. אוקיי. רייבן קלו. טוב, אני רואה שיש כאן את האויבת הזאתי, אז שני אלדריד בלאסט. אוקיי. אורייט. 1, 2. אני לא מבין למה שיר מספרת מאיתה לחברי הקבוצה. היא לא מסוגלת לשתוק. אחד מהם פוגע, אתה רואה ככה חורך לה את הכתף, כי ככה נשארת מאחורי הקיר. ואף ה-10 פיט אחורה, כן. כן. טוב, וזה התור שלי. אוקיי. בחורצ'יק הזה יעשה ככה וככה. בתור אברוס. נגיע לפה, לא רואה כלום, ואתחיל קוד. זה איפה שסקרול עומד. כן, אני זז עוד אחד. רק אם אין, לא רואה כלום. Stop using abilities! זה dancing, כאילו, אני בזה משווה סגמה. כמה כאלה יש לך בלונג רסט? שניים לשורטרס. שורטרס שתיים. שניים לשורטרס. כן. טוב, אני לא רואה כלום, אז ברגע שאני אראה משהו, לא פה, אני מכין, איך קוראים לזה? Toll the Dead. אוקיי. לאויב הראשון שאני רואה. אוקיי. הוא יגלגל קון סייב. אני
ואני חושב שאני יכול להפסיק לגלגל לג'י-אם בלבד. הוא נכשל, אז מה זה עושה? אילם? אנחנו כל הזמן משתמשים בקסם, זה פשוט אף פעם לא עובד, אנחנו לא באמת יודעים מה הוא עושה. אני לא זוכר. 13 רדיאנט דמג', רמה של אקזוסטשן, והוא לא יכול להיות בלתי נראה, והוא פולץ אור שהוא דים לייט בצבע ירוק ב-5 רדיוס. לול, רדיואקטיב. רייט, אני צריך לשנות את ההילה שלו, שהוא מפיץ אור. הוא פולץ אור ירוק ל-5 פיט. חוץ מזה, הוא מסתער לכיוונך. מסתער לכיוון הרביט, אני מניח. שרביט 40 פיט באוויר. כן. אז הוא פשוט ימשיך להסתער. בונק. שירת נופף לו לשלום. אני 20 פיט למעלה. אברוס יכול לתקוף. כן, רגע, איפה זה? זה טולד ודד רגיל, טולד ודד רגיל, נכון? הוא לא פצוע, שהוא כן פצוע. הוא פצוע. כן פצוע. הוא פצוע, הוא פצוע. הוא חטף נזק. לא רואה את זה. כן, כי זה בתוך קיר. כן. Wisdom save, necrotic damage. הוא הצליח. יש לו advantage או שזה סתם היה... לא, זה בכל מקרה 2-18. אנחנו נגלה בהמשך אם יש לו advantage. אתם רואים עוד אחד מהם נע במהירות לכיוונכם ותורצל. חבר'ה, תשובה מהירה, קופצים על השטויות האלה או לא? מה זאת אומרת קופצים עליהם? מחסלים אותם. בואי נקה את זה וננסה להציל את הקוסמת. אי אפשר להציל אותה. אוקיי, as you wish. She's beyond saving. צל ירוץ לרגע. אני רוצה למדוד עם סרגל, כי מתברר שזה קטע פה. סרגלים. 80. מה 80? 80 זה 40 פיט. 80 זה 40, כן. 40 פיט, as you wish. 40 פיט. צל רץ לפה. צל נותן שני גרופים. הנה הראשון. האם פגע? אתה שומע בשריון שלו. זה לא פוגע? זה כן. That's not nice. יופי. והנה השני. על הראשון אני אנסה להגיד לו סטן. קון סייב. קודם תחת הסטן, כי אם הסטן מצליח אז... אז זה השנייה שעושה סטן. והוא מצליח. זה הראשון שעושה סטן. לא, we resolve everything in order. אז אתה... הבנתי. אני אומר את זה בכוונה... אם הייתי יודע את זה, אז הייתי קודם מטיל סטן, עכשיו אני אטיל את הסטן. זהו, אני אומר את זה בכוונה in order, כי כפי שאתה רואה, אם אתה מצליח בסטן פעם ראשונה, אז זה משנה להתקפה שנייה, ודמג' וכל זה. הבנתי. קצר פעם הבאה פשוט תדאג לשמור על סדר. אין בעיה, סטאנינג סטרייק שני. בסדר. מודה מצליח. אוקיי, and I blink back. אוקיי. רגע, שאלה לגבי רביט. מה איתו? רביט פועל בתור שלי, סוף התור שלי, כאילו? סוף התור שלך, כן. רגע, לרביט יש בליינד סייט. כן. יש משהו קטן פה. אני מודיע את זה בקשר. שזז קודם. אני מודיע את זה בקשר שיש שם משהו אינוויז. אני מודיע שיש פה משהו אינוויז. ואני רוצה לדעת האם להעלים אותו כדי להפעיל אותו במקום אחר. מה זה לוקח? אקשן להעלים אקשן, אותו? או... כן. זה אקשן להעלים אותו. כן. אוקיי, אז אני לא אעשה את זה. אוקיי. Please continue. Next turn. אוקיי.
אז רביץ שם לב, אני חושב שגם שיר רואה את זה, את האשפית מתקרבת לכיוונכם, נעמדת מאחורי החרק העצום, פשוט עושה מין כזה, ואז אתם רואים סופה של קרח מתספת לה ביד, ואני רוצה ששיר, קיירו ואברוס יגלגלו באותו איזה קון סייב. כן, קון סייב. אני רוצה גם לומר אבזור ואלף. אלי, ניתוק קטן, מה קרה? לא שמעתי מה קרה. תראו עליכם שישם. היא מטילה לחש. קונטר? אז קונטר ספל. אוקיי, גלגל אינטליג'נס. גלגל אינטליג'נס. It might be an ability. זה... עדיין, גם אם... אתה לא מצליח. זה לחש, והוא קורא, וקיירו מצליח, ושיר מת נכשלת, ומה הקון סייב של אברוס? אברוס גם מצליח, אז 31 cold damage. זה כמה הגיל... אני יכול להשתמש בריאקשן שלי בשביל... אתה כבר השתמשת בריאקשן. שנייה, מי שהצליח זה חצי? כן, מי שהצליח זה חצי. זה 31 בגלגול, כן? כן. אז חצי מזה יוצא לנו 15, ומזל כן, 15. וגם גם החרק חוטף את כל זה. הוא הצליח בקונספט? לא, הוא לא הצליח. הוא לא אוהב להצליח, אני אטיל את הריכוז כי temporary hit point זה עדיין hit point, זה לא משהו אחר, אז היא שמרה על ריכוז. אוקיי, אתם שומעים בראש תוכנית חדשה, תהרגו אותו קודם. רגע. לא, תשחררו אותה בשליטה המוחית. אם נהרוג אותה, היא תשוחרר. קיירו, אני אהרוג גם אותך. רביץ שם לב שהדבר הקטן התקדם לתוך המערה ונעלם לו מהטווח ראייה. ואז one creature within 20 feet אז נראה לי שכן, הוא פשוט באיזה גובה? קיירו? 20 feet. אוקיי, מספיק טוב. קיירו גוגל wisdom saving throw. אוקיי, נהדר. הצלחת. אבל אתה שומע צרחה על קולית כמעט שמגיעה מהיצור הקטן הזה פה. Can you send us a large photo? כזה. אה, it looks like a frog. Hypnotoad. ואז הוא לוקח עוד שני צעדים מרחק מכם. האם זה מרגיש אותה צורה שרביט הרגיש? למען האמת הוא יכול אפילו יותר מזה. אז הוא מתרחק עוד קצת. כן, אבל אירן, שמעת את השאלה של יגן? שוב? רביט כן היה בטווח של רביט. הוא אמר דבר קטן? זה אכן דבר קטן? אוקיי, לא, טוב, בסדר. לא, אני חושב שזה עדיין היה בטווח הראייה של רביט, סירן. שזה מה? זה עדיין היה בטווח הראייה של רביט, זה יכול להיות שרק אם זה אותו צורה. אוקיי, כן. כמה זה קטן? זה small קטן או tiny? It is tiny. tiny. אוקיי, שיר. תור שיר. כן, מרן, שיר מטילה לחש מרמה 4, סיקן אינגרדיאנס. איפה אתה רוצה לשים אותו? כאן. מרן, אתה יכול ליצור הנגאוט של סיקן אינגרדיאנס ולשים את זה בתור טוקן שאני אוכל למשוך? אני לא חושב שאפשר, אבל היא עושה לזה קאנטר ספל. של רמה 4? כן. לא קאנטר ספל. אתה כבר השתמשת בריאה עכשיו. אני קודם. היא עושה לזה קאונטר ספל. קאונטר. אין.
הצליח לקאונטר, אז תוריד לו את העילה הירוקה. נכון, זה פאג שזה מפסיק. הצליח? אני לא ראיתי את הזריקה שלה. הוא נשאר עם אקזוסטשן? הייתי לזה בדרגה 4. אני חושב שגם אקזוסטשן פאג. כן, אז עכשיו היא... כן, זה זמני. עכשיו היא תתיר בתור האקשן שלה את האלדריץ' בלאסט עליה. אבל לא, את לא רוצה להרוג אותה, את רוצה להציל אותה. היא ביטלה ללחש, שזה מספיק טוב בשביל שיר. למען האמת, אני צריך לגלגל של הוויזדום סייבינג ת'רו. שנייה. למה? לא, אני אגלגל אחרי שתפגע. פגעת פעמיים. היא נכשלה בראשון. בכל מקרה היא עפה אחורה, ובכל מקרה היא חוטפת 25 force damage. אה, לא שמתי לב כמה נזק עשיתי. והיא נכשלה גם בשני. מגניב, אוקיי. עוד משהו? נכשלה לצאת מהשליטה. עוד משהו ששיר עושה? בסדר, אנחנו לא יודעים את זה. שאלה בנוגע לזה. האם זה נראה דומה לסקיילי פישמן שהיה לנו בתחתית הקומה? שהם יצאו ככה מהשליטה כשפגעו בהם? ששיר תגלגל אינטליג'נס. כן, אני יודע מה ביקשתי. כן, אני יודע. זה הזמן לקריט. 14. זה מאוד מזכיר את אותו אפקט, כן. היא אומרת, היי, זה כמו האסקדיס. זה נראה כאילו כל פעם שהיא... זה נראה כאילו כל פעם שאת פוגעת בה באמת, היא קצת מהססת לרגע לפני שהיא... וקצת הולכת... עושה קרוס-איי לפני שהיא משתלטת לעצמה שוב, והעוינות חוזרת. תעשו לה בקיעות חלשות עד שהיא תשתחרר. בוא נציל אותה. ואז היא תהיה בצד שלנו. אוקיי, בינתיים... גרול. לא. לא. נכון, יש עוד אויבים שאנחנו לא מודעים אליהם. מאחורי העץ... שנייה, בוא נשים אותו על הטוקנלר. מאחורי העץ מגיח עוד יצור מגעיל ומנסה לתפוס את אברוס עם הצוותות הגדולות שלו. האם 19 פוגע? 19 לא. 20? לא. He's a dancing wizard. Okay, fine, you dancing wizard. Okay. Tor skull. Skip dancing. Tor skull. Ya khad. Grabbing ze mugdar ke attack. Grappling ze betor echad matkafot shekha. Ze special attack. זה אקשן, בקיצור. לא, זה לא אקשן, it's a type of attack. אוקיי. אז פול כפמיליאר לא יכול לעשות גראבל. כן, וחוץ מזה הוא בעייתי, כי הוא שמאל, ואם אתה רוצה לתפוס משהו גדול יותר, זה בעייתי. כן, אתה יכול לתפוס הפליק איתו, אבל... אני רוצה את הקרפדה שהוא טן... אני אאשר את זה, זה יהיה מגניב. אוקיי, אז סקרול הזה לפול. דימל, הוא מצביע לקרפדה. אוקיי, האם סקרול אומר לפול לאכול אותה? אני לא חושב שכפמיליאר הוא יכול לאכול... פמיליאר לא יכול לתקוף. לא, העניין ש... אוקיי, אני חושב על זה שבתור פמיליאר הוא לא מסוגל... מכנית הוא לא מסוגל לבצע את הפעולות ולפעול במספיק ריכוז כדי לגרום נזק. אבל... אומרים לו לינשוף לתפוס קרפדה. כן. אני חושב שהוא יתפוס ואז נראה מה יקרה. הוא פמיליאר שלך, יש לך קשר טלפתי איתו, אתה יכול להגיד לו בדיוק מה הוא עושה והוא יעשה את זה. אוקיי, אני רוצה שהוא יתפוס אותו, ירים אותו למקסימום גובה בתקרה ולשחרר. אוקיי. המהירות שלו היא 60, נכון? הוא מגיע לשם, כן, אין לו בעיה. אוקיי, אז הוא מגיע עד לפה. גלגלי אתלטיקס, אתה יודע מה? הוא יגלגל אקרובטיקס והקרפדה תגלגל אקרובטיקס. יש לו כאילו את הדף של הימין שוב, אז אני כיינשוף. כן. אז רוק דקסטריטי אם הם תסכים. יש כאן
וגם לא אין אקרובטיקס, אבל הוא הוציא 7. אוקיי, בתור הזה מה שאנחנו רואים זה פול ככה יורד למטה, עובר מעל מעל הסרטן, תופס את הקרפדה פשוט ככה, מרים אותה לגובה, וזה מה שקורה בינתיים. מה סקרול עושה בתורו? אוקיי, סקרול בינתיים מספר 5 told the dead, כי אמרו לו לא לבזבז נחשים, אז הוא לא מבזבז. אוקיי, תן לי told the dead. הוא נכשל בטול דה דד. נייס. לא מבוטל. אוקיי? קיירו. אוקיי, בגלל שאנחנו בקשר הטלפתי וחשבתי על זה וזה רעיון ממש טוב, אז אוקץ גם הולך לעשות את זה. אוקיי, זה הולך לתפוס את הקרפדה. אוקיי, רחוק מזה ופול כבר תפס את הקרפדה. רגע, אבל... רגע, כרגע היא באוויר? כן, שניהם באוויר. אוקיי, זה פשוט הולך להתקרב לכאן ולהיות מוכן ברגע שהיא על הרצפה לתפוס אותה. ומה שאני אעשה, אני אעשה שני אלדריג' בלסט על הוויץ'. ובוא נראה. שנייה, תן לי את הזה, תפוס אותו, תביא אותו לפה, והוא יגיע לכאן, ותור אברוס. אוקיי, טוב, אני לא אבזבז משאב רציני, אז שדו בלייד, בשביל הכיף שלי. לא משאב רציני. רמה 2. לא, תהיה מרמה שנייה, זה לא הרבה. מרמה שנייה זה לא נורא. אתה רואה, זה לא הרבה, זה לא רציני, זה רק פגיעה שנה של כמה נזק? 19. מה המינימום? רגע. 20 זה המינימום שלו. 20 זה המינימום? כן, זה 2d8 פלוס 4. אוקיי. כן. עוד משהו? כן, עוד התקפה. 20 פוגע. זה ברור שזה היה מספר 3, נכון? כן. אנחנו די הבנו שאתה לא תוקף את סקרול. הבחור צ'יק פה, מכיוון שהיחידי שיכול להגיע לזה שיר, אז הוא ינסה לתפוס אותה. בואו פוריט. 8 אני מניח לא פוגע, 20? לא עם השריון החדש. אוקיי, אז never mind. היה לו יתרון, הייתה לו פגיעה אחת. שיר, תעוף יותר גבוה. אל תדאג, אני אטפל בזה. הבחור שכזה ידחף פה עד לסקרול. הוא קצת דוחף את מלודי עם הכתפיים הגדולות שלו. רגע, רציתי להזיז אותה אחורה. וטורצר. כן, בסדר. שאלה בקשר. חבר'ה, אתם בסדר אם אני לא אעשה כלום עם עצמי בתור הזה? זה כרגיל, אנחנו כבר רגילים לזה. אוקיי. שיר עוברת, סלד, אני בטוחה שתעשה את הבחירה הטקטית הנכונה בשביל הקבוצה. אנחנו סומכים עליך. אוקיי. רביט, סומכים עליך. לתקוף
דווי. המחשפה פה. הוא לא יכול לתקוף, אבל... אתה יכול להגיד שהוא מנער אותה, מנסה להעיר אותה, אבל לתקוף. הוא יכול לעשות אחד hit point נזק? הדבר הכי שהוא יכול לעשות זה aid. הוא יכול לסייע למישהו אחר לתקוף. לא, הוא יכול כל פעולה שהיא לא attack. או להבריר לך shape touch. כן. אתה יכול להגיד שהוא עושה aid, ואז הבא שיתקוף אותה יהיה לו advantage. לא מתקופה ראשונה. כן, הפואנטה הייתה לא להכאיב לה. אל תדאג, הוא לא יחיב לה. תפיל עליה אבן. כן, פשוט תגיד, הוא הולך, הוא מנער אותה, מכה לה עם הכנפיים בפרצוף, תקומי, למה את ישנה, כמו שעושה מישהו בסליפס כאלה. כן, זה על בטוח. בקיבה. טוב. זה על בטוח יעבוד. כן, בטוח. אני בודק בדיקה אחרונה, ואז אני אגיב. אוקיי. אני גם בודק משהו ליתר ביטחון. אני גם אבדוק משהו על הדרך. אני גם... ילך להידחף על אברוס, ואז יזנק 60 פיט לאליה, ואז יהיה לו שתי התקפות באדוונטג'. את שתיהן הוא הולך לעשות non-lethal. אוקיי. שנייה, קצת נתקע לי פה, אוקיי. הראשון פגע יופי. אני רק אגיד לך ש- you can't non-lethal with critical hits. המכה הראשונה... אני לא יכול לוותר על הקריטי? לא. זה די... ערן, אני יכול להגיד משהו שזה לא יגיד? מה? אני אגיד לך למה זה... הבן אדם מכוון מצליח לפגוע בול בשביל לעשות כמה שפחות נזק, הוא מרביץ לאצבע. והוא פגע, הוא פגע טוב מדי, זה קורה. פגעתי לה ברגל, זה לא אמור להרוג. אתה פגעת טוב מדי, זה קורה, אז המכה הראשונה מורידה 12 hit points והיא נופלת על הרצפה, כי זה בדיוק מוריד על אפס. אז בעברית... סל, אתה לא מודע לכוח שלך. רגע, היא הפכה עכשיו מקריצ'ר לאייטם. אתה יכול לטנטרט איתה למטרה. לא, לא. היא לא אייטם כי היא חסרת הכרה. הוא התכוון לעשות non-lethal, הוא התכוון לעשות non-lethal, whatever. הוא הוריד לה 12 hit points שזה בדיוק כמה שהיה לה. היא סטייבל על 0. זה הזמן לפתוח את החור. אני מניח שאתה מוותר על ההתקפה השנייה, וזה היה האקשן שלך. אני מוותר על ההתקפה השנייה, אבל אני די בטוח שיש לי... לא, אני אשאר לעמוד פה. כן, נראה לי ככה. אוקיי, סו... אוקיי, ואני משדר אליהם... רגע. לא, אני אעבור לעמוד כאן, כדי לפנות דרך למקרה שמישהו יחליט להטיל קסם הזוי כלשהו. ואני משדר בקשר which stabilized and neutralized. Ten four, good buddy. השיר עונה לך, שיר. ואתה באוס כזה, כן, זה גם מי מציל את שיר. רגע, השיר אומרת, I am a witch, she is a mage. יש בזה משהו. תודה על העברה, שיר. ואז צל רואה עוד יצור כזה מגיח מאחורי הסמטה פה. מה זה, הם עושים כאן מסיבה? מתקרב עד אליך. תור שיר. שיר אומרת לו, צל, מהר, תכניס אותה לבור, ומטילה עליו הייס, כי הוא בדיוק בקצה של הטווח. מה הטווח? 30 פיט. לא, הוא לא. היא תעוף מעל היצור הזה, כי יש לו את המרחב, והיא תביא לו את כמובן טאק אוף אופורטיוניטי. He is going to pincer you. Never mind. כן. שנייה, אז תן לי שנייה, אני אחזיר את זה חזרה למקום שאני אזכור את המרחק. 8 משבצות, סבבה. 8, יש כמה עוד? יש. יש לך 10. 50, כמה זה? 10. 10.
היא לא רוצה שנדחוף אותו על צל, אז... אז תחשב מה אתה עושה? אז היא יכולה לעבור לכאן פשוט. כן. סבבה. אז היא תלך לכאן, היא תגיד לו, קדימה, צל, מהר, quick and haste, והורדת את הזה. תכניס אותה לבור, ותעשה שני אנדריץ' בלאסט על היצור. מה קורה אם אני לוחס על זה? מעניין. מה? איך זה פועל? למה? אוקיי. יכול להיות שמישהו מנסה להתנגד לקסם, ואז השאלה אם הצלחת לגעת. תסמן של הצל יש הייסט, ו-13 מחטיא, אבל הקריטי פוגע. 14 דמג' זה יוצא. תעשו חכם כמו עידן ותוסיף את המינימום של ה... זה דופק את כל הגלגול אם אני עושה את זה פה בקסטום. באמת? כן. אוקיי. האמת, אני אנסה לעשות את זה. החברצ'יק של היד אברוס מנסה לתפוס אותו. 20, לא, 22? גם לא? אתה חושב שהוא על 24, עלית באחד. טוב, אז הוא עדיין כזה... מעלה באחד. אני חושב שסקרול ככה רואה את הסרטן הענק הזה כזה, שינק, ואברוס ככה קופץ איתו וזה כזה, שינק, ואברוס שינק ככה... מה שאני רואה את זה זה שהסרטן מנסה ואתה שומע את כל פעם שפותח טה טה טה. אתה יכול לכם את המסבש שלך טיפה יותר גבוה? טיפה. אני רק בודד, לא, זה כן, זה דופק לגמרי את הגלגול אם אני משנה את זה. אוקיי. כל פעם שהסרטן לא פוגע באברוס, קול עושה לו טה טה טה. טוב, סקול. סקרול ייכנס למשבצת של אברוס. אוקיי. ייקח את אברוס ויזיז אותו אחורה טיפה. אתה לא יכול להיכנס למשבצת שלו, פשוט תעמוד לידו. לא, לא, אני פיזית מזיז אותו אחורה. אתה דוחף אותו אחורה ונעמד במקומו. אני עושה הצרחה. אוקיי. אני רוצה את המקום שלו, אז... כי זה המקום האידיאלי להטיל ספיריט גרדיאנס. בוא נסדר לך הילה מעצבנת. איי איי, זה גלגול שני חיילים. השאלה היא סקרול רואה גם את שיר וצל משם. את שחר, את קיירו אני רואה, את שירי נעלמה לי, אני מצטער, אני לא... כן, רק את קיירו. אני יכול לעמוד במקום קיירו, אבל בסדר. זהו, סקרול מסוגל לראות את קיירו ואת אברוס ואת הפמיליארס. כן, והפמיליאר מגיע ל-40 או כמה גובה שיש, ומשחרר. האמת שאת הפמיליאר שלי הוא לא... גלגל... שנייה, אני רוצה שקודם קלו יגלגל... דקסטרטי. אני חושב שגם אם הוא נכשל בגרפל, זה עדיין משתלם לו. זה משהו שצריך לעשות קודם, אבל שגלגל דקסטרטי. לא? פול. פול. למה? כי מה שלפני כמה שניות, מה שקרה זה שהקפדן הופכת פשוט ככה, הופכת להתעלף, ומנסה ככה להשתחרר מהלפיתה. אוו. נו. לא, אולי יצא לאחד. גלגל פחות. לא, הוא גלגל יותר. ואל תשכח שגם אוקץ עשה רדי. בונק, הופך לטלף. אוקץ היה ברדי לתפוס, אבל משהו. השאלה היא האם... והטלף אף משם. לא, אוקץ הוא מוכן כשהוא נופל. הוא לא נפל. כן. אוקיי, בסדר. פרינה. הדבר הזה הוא סוג של אימפ. עכשיו אם אתה רוצה שפול יעשה משהו בקשר לזה אתה יכול. הוא שם נכון? איפשהו? כן, הוא ברח לכיוון מערב. פול הלך לרדוף אחריו ולנסות לתפוס אותו. כי זה עדיין הפקודה, הוא עדיין בתוך הטווח. אוקיי, דקסטרדי שוב. יש לי את... טוב, 19. אופה. זה ינשוף מול הטלף, כאילו אין הטלף. זה לא מספיק, הטלף יותר מהיר. וככה אתה רואה אותו כזה.
ותור קיירו. טוב, מה שאני עושה, עוקץ אף לעבר האטלף, והוא ינסה לעקוץ אותו. אוקיי, עברנו מדינדי לפוקימון. לפוקימון, כן. אוקיי, גלגלית עציצה. וזה באדוונטג' בגלל שהוא בלתי נראה. גלגל. בעצם האטלף, אבל בעצם האטלף רואה אותו. נכון, האטלף רואה אותו, כן. סבבה, זו תקופה רגילה. אוקיי, choose poison tree! זה היה סופר אפקטיב, חבר'ה. בוא נראה. אז המינימום של זה זה 8, כי זה 2d4, ועוד הרעל עצמו, הוא צריך לעשות לי גם... לא, המינימום זה 7. זה הקובייה הבסיסית ועוד המודיפייר, לא הקובייה הנוספת. לא, זה לא הקובייה כפול 2, הקובייה כאילו במקסימום כפול 2. מה שאנחנו רואים, זה כזה, אנחנו רואים לך מין צורה כמעט, היא רק מעטפת כזאת, יואל בקושי רואים אותך, צורה מעטפת פשוט ככה שועדת לכיוון האטלף הזה, פשוט יוצאת מהאינביזיביליטי שנייה לפני, וואו, וואו, וואו. וואו, יואל. רעש. אנחנו רואים ככה את אותו ככה יוצא מ-Invisibility שנייה לפני שפשוט ככה מוציא את האוקס שלו קדימה, פוגע ישירות מרכז האטלף, מוחץ אותו לקיר, פשוט ככה רואים אותו ככה מרחף ככה, שולף את האוקס שלו כזה כולו שמח וטוב לב, ואנחנו רואים ככה את האטלף מתנער מזה, מוציא לו כזה ונשאר ככה לרופף. רגע, שנייה, האטלף זרק את ה-DC? לא, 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 הוא לא. הנה, דרך אגב, כתבתי לך שתדע לעתיד, שחר. אוקיי, בסדר. שחר, בשנייה שעובר באוויר מקרפדה לאטלף, היית צריך לנחש איזה אימפ. אני בסדר. אז אמרתי, יכול להיות שכן, יכול להיות שזה סתם פמיליאר. עדיין, שבע פירסינג זה מכובד לאימפ. טוב, בסדר, בסדר. וזה התור שלי היה. זה האקשן שלך, יש לך בונוס אקשן. כן, אבל אין לי כלום לעשות בבונוס אקשן, כי אני רואה לו. למה עשית את זה, אילם? אנחנו כל כך מנסים לגרום לו להפסיק לומר, אבל אין לי מה לעשות בבונוס אקשן. אולי כי באמת אין לי מה לעשות בבונוס אקשן. בכל מקרה, שחר, אל תשכח ששיר עשתה טריגר לריאקשן של הבחור שמולך. סבבה, בכל מקרה זה היה התור שלי. ועוד יצור גדול ומגעיל מסתער אליכם מהסללים. הוא עומד מתחת לקיירו. הוא מסיים את הדבר. כן, הוא נכנס לתוך הזה, כן. אז הוא יגגל wisdom save ותן לי את הנזק. תן לי את כל הנזק. נראה לי הוא נפגע. שתיים? שתיים לא נראה לי נכון. מה? למה 1d8? יותר טוב. תזרוק עוד פעם את הקסם. אוקיי, אברוס. אוקיי, אברוס יתקוף את 5 עם השאדו בלייד. זה פוגע, 11 סייקיק. כן, ועוד אחד. 24. גם פוגע, 10 סייקיק. די, כבר מציק. לתיקן הכי מכוער שראית. האם יש להם יכולות קפיצה יוצאות דופן? נופ. אוקיי, איך אני חושב קפיצה? איך אני חושב קפיצה ליצור גדול? אין להם ברכיים נראה לי, הם נראים כמו ברזל רגליים. אם כבר יש להם יותר מברכיים אחד. הקפיצה מתחלקת לשתיים, אם יש עוד מהירות תנועה לפני הקפיצה? או לא? לא, אין לו, אבל it is 10 feet tall. כן. I can reach and grab 18 and a half feet off the ground. הוא יכול להגיע לקיירו. 18 feet off the ground, אבל אני 20 feet. לא, כי יש לו... אתה בקוגיה של 20. לא, הוא hard terrain.
נכון, נכון. למרות שאני לא יודע, אם הארט ריין קשור ליכולות הריץ' שלו. אז אתה יודע מה? בוא נעשה זה ככה. כן, הוא פשוט מטפס על השני ועכשיו הוא עומד בגובה שלך. נהדר. כן, גם הוא יגלגל וויזדם. ויקשל. אתה רואה שזה מכאיב לו, אתה רואה שזה כואב לו, אבל הוא פשוט מתעלם מזה ומנסה לתפוס את קיירו. אוקיי. שבע אני מניח שלא, 17? 18 AC. גאד, דמת. דרך אגב, בדרך כלל גם לטפס לו לאחד אקסטרה פוץ. בסדר, יאללה, הוא יחטיא בשניים בכל מקרה. מספר 5 ינסה לתפוס את אברוס. נכון. או שיט, הוא יכול להפוך את הטרגט לפרלייז. ועדיין הוא ינסה ולא יצליח. ותורצל. הרגע קראתי ארבעה יצורים את הצורה? כן. עשית די הרבה נזק, כן. קיירו יש בעיה עם פויזן, הוא לא עם. תורצל. אוקיי, בסדר. צל הולך להשתמש באקשן לפתוח את השק, באקשן לסגור את השק, בין לבין הוא הולך... הכל טוב. בין לבין הוא הולך מאוד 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 בעדינות להכניס את הקוסמת היקרה שלנו לתוך השק, לקרקעית. שטופ! אני רוצה לשדר בקשר... כן? אתם בטוחים שאתם רוצים להמשיך עם הקרב הזה? ולשיר... את בסדר פה? אפשר להשאיר אותך כאן ונדבר אחר כך? כן? כן, אני כבר, אני סבבה. אנחנו נגיד שזה עלה לך שני אקשנס, 20 feet of movement, ויש לך עדיין בונוס אקשן וצ'אר המובמנט. אני לא יודע להגיב למה זה שאר המובמנט, כי... זה מלא. אתה יודע, כן. יש לך, מה, 80 עכשיו? לא? אני לא יודע. בוא נראה. 1, 2, 3, 4, 5. 50 feet כפול 2, הורדנו 20, יש לך 80. קוביות, זה נחמד. כן. אני תוהה. כן, אני... כן, אני בהחלט תוהה לגבי זה, כלומר... כן, כן, אני מפה רואה את זה. ולכן אני הולך פשוט לזנק לפה. זה הולך לחוב לך כל כך. נכון, אני לא יכול לראות את האורה. אוקיי, אוקיי. פשוט תתחיל לרוץ מסביב, אתה זוכר איך זה? אז אני, כן, אני, לא, אני לא... אתה גם יכול... אתה גם יכול... אתה לא זוכר, בוא תזכר! אם אתה לא זוכר, בוא תזכר! אני לא זוכר את זה בשיט. אז נגיד הלכת לכאן, ואז... בוא נגיד... לכאן. נכון, עדיין יש לי קפיצה. אני פשוט הולך לרוץ עוד טיפה למטה, רק כדי לדעת מה יהיה שם. לא, אתה צריך להחליט לפני פה אם אתה קופץ או לא. הבנתי, למה? כי יש לך 160 פיט אוף מובמנט. 160, סבבה, הבנתי למה אתה מתכוון. טוב, אני אעצור פה. אוקיי. היא חסרת הכרה, היא בחור, אנחנו נוציא אותה מה... לא, אנחנו די נשאר אותה באינישטיב. הבחור צ'יק ש... נגן ה-D4 לכמה שעות היא חסרת הכרה? נחשב על זה כשיגמר הקרב. היצור הזה מתקרב אלייך ומנסה לתפוס אותך שוב. אז פינסר... מה אמרנו? 21. אתם בשירים שלכם. אהה! אבל זה לא קריט! למה זה לא קריט? למה זה לא קריט? אטמיינט! אדמנטיין, אדמנטיין. אוקיי, זה לא קריט, אבל עדיין פוגע. רגע, שנייה, ערן. והוא חוטף 20 קולס דמג'.
האם לשיר מגיע אינספיריישן על עצם זה שהיא למדה מהטעויות של דירק? דירק חטף קריטי מכאן. אוקיי, זה 9 דמג'. הוא חוטף 20 קולד. הוא חוטף 20, and you are grappled, and then it tries to tentacle you. Oh, רגע, no. רגע, רגע. קודם, אני seen, רוצה I've seen enough and try to see where it's going. כן. יופי, אבל זה פייר. רן, הראשון זה לקונסנטריישן, השני זה להצלה. אוקיי. סורי, תיכף. קונסנטריישן יש? נשאר? הצלה יש. אוקיי, אז הוא מנסה ככה ללפף אותך ככה, הטנטיקה שלו נכרחים לך סביב הגרון וכזה, אבל את עומדת ברירים שלו בינתיים. אבל הוא עדיין מחזיק אותך בצוות אחת. You are grappled. כן. טוב, שיר. שיר עושה דבר מעניין. שיר, דבר ראשון, בונוס אקשן מחדשת לה את הספל פוינטס, ובתור אקשן, מחליטה לזרוק עליו שני אלדריץ' בלאסט. אני יכול לשאול שאלה? בבקשה. טאץ' ספלס, אם מה שתופס אותך בטנטקולס, אתה צריך לגלגל תקיפה כי אתה נוגע בו. כן, אבל זה עדיין לתפוס כמו שצריך. הגלגול תקיפה והנזק זה ביחד סוג של אבסטרקטיות של כמה אתה מסוגל להכאיב ולהטיש. הגלגול התקפה לא בדיוק מייצג שפגעת או לא, והנזק לא בדיוק מייצג פגיעה פיזית או לא. ואם הוא תופס אותך ברמה כזאת שאתה קונסטריינט, אתה אפילו עושה את זה בדיסאדוונטג'. זה, אבל זה לא ריסטריינט. אני יודע. אז אחד פגע, הוא אף אחורה עם שיר ביד שלו. לא, פוסט מובנט משחרר אותך מגרפלים. בדרך כלל. תן לי רגע להסתכל על זה. בלה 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 בלה, actions in combat. D&D ביום מגיע מאוד מהיר. אנחנו רואים. הנה, רשום בגרפל את הנקודה השלישית. The condition also end if the effect removes the grappler creature from the reach of the grappler or the grappling effect, such as a creature or the wave by the thunder wave spin. רולוס לויאל. איפה זה כתוב? זה הנקודה השלישית בגרפל. אני קורא את זה פשוט ב... שלח לו את הלינק. כן, נסתכל על החוקים של גרפלינג. שלח לו את הלינק. אני אשלח את זה. ב-D&D Beyond יש לך את ה-Basic Rule, Appendix, Conditions. אתה מסתכל ב-Conditions. אתה שלחת פרון. אני יודע, אבל זה אחד מתחת, השניים מתחת. טוב, אתה מסתכל ב-Conditions, אוקיי. או שזה הרבה מעל, אבל כן, זה מעל הפרון. זה כזה, אם מכוון אותה תשרביץ לתוך הפה בין הטנטקלס, תשחרר אותי ואחד איכשהו אף מחוץ לטנטקלס והשני לבפנים. כן, זה די רשום. אני חושב שזה לא נורא הגיוני, אבל בסדר, אני אלך עם המכניקה. אז היא כאן והיא תעוף לפה חמש משבצות ותעלה גם היא ל-40 פיט ותעשה לו. אוקיי, מספר 3 will try to pincer דבר שנעשה סייב. Witch, flying witch. Flying witch, נכון, אתה צודק. יש פה סייב, הוא נכשל, מה הנזק? יש לה כובע, לא ש... רגע, מה הנזק של הספיריט גרדיאנס? סורי. האם 24 פוגע בשריון שלך? שלי? כן. בקלות. אז אתה חוטף 14 בלאג'נינג, and you are grappled, and it will pincer אברוס, ולא הצליח, ואז הוא עושה טנטקל על... על... על סקול.
אני מבקש שסקול ישים את השיר הבא. אני רק מבקש שלשים לב שעד עכשיו זה היה תמיד 18 נזק בספיריט גרדיאנס. אחלה סקל, יפה. 16 או אני צריך לזרוק בן כי אני יכול? מה? זה היה קונצנטריישן. כן, זה היה קונצנטריישן. הקונצנטריישן זה באדוונטג'. שניהם באדוונטג'. למה שניהם באדוונטג'? נכון, אוקיי, אז הקונצנטריישן באדוונטג'. השני נכשל. אז השני נכשל, you are paralyzed. הקונצנטריישן לא רלוונטי. זהו, האם זה סוגר את ספיריט גרדיאנס? לא. פרלייזד? אני די בטוח שזה אינקפסיטיישן. יס, יור אינקפסיטייטד. אז למה כל המכניקה? זה לא כי אם הלחש נשאר ואז לשים לי פרלייזד. כי הבדיקה הקודמת היא לקונצנטריישן של הפגיעה הראשונה? ואז דורש קונסייב. אני אטען שזה יותר הגיוני להגיד שהטלה הראשונה הייתה שייכת לפרלייז בגלל שזה יקבע אם הטלה השנייה רלוונטית ואז יש לו אדוונטג', אבל זה אני טוען. אני חושב שזה לפי הסדר, ולכן זה 16 ו-11 זה הקונצנטריישן ו-5 זה על הטנטקלס. אוקיי, רגע, אוקיי. נכון, נשאיר כן תגיד לצל שהספיריט גרדיאן נגמר ושהוא יכול לעלות בטלפתיה. You can repeat the saving throw at the end of your turn. רגע, ואם אני חוזר אז הקפל חוזר? לא. יש פה איזה, אם אני שומר זה דופק, זה ממש כן, זה זה פרלייז וסתם עושים את זה, יואל. אני מאבד קונצנטריישן, אם אני מקבל פרלייז אני טוב. כאילו המון פעולות לדפוק את הלחש נמצאות. אם אני שומר על קונצנטריישן בתקיפה ואז חוטף פרלייז או פויזן, כל דבר מבטל את הקונצנטריישן. לא כל דבר, כל דבר שגורם לאינקפסיטייטד. שחצי מהקונדישן הם כאלה. לא, זה שלושה. סליפ. ארבע, sleep incapacitated, paralyzed וסטאנט. בכל מקרה אלה החוקים, אין טעם להתווכח. לא, כי אני צריך טוב. קונצנטריישן. אם אני יודע את זה, אני אומר, אני זורק באדוונטג'. כן, זה בגלל זה אתה צריך גם קונסייב גבוה. כן, מה שאומר זה, אם הוא היה יודע שזה בעייתי, אז הוא היה אומר אינספיריישן. אינספיריישן, ואני עושה משהו, אתה מבין? אוקיי, את זה אני מוכן לקבל. אם אתה רוצה לשרוף על זה את האינספיריישן בשביל תיקח את ה-18? כן, אני אקח את ה-18. אוקיי. אם היה בלבול שבגלל לא היית משתמש במשאבים אחרת וזה משנה, אין לי שום בעיה. אם אנחנו רוצים לשחק עם החוקים, אז אני קצת נגד. בסדר. אוקיי. אז זה קרה. אוקיי. טור סקרול. רגע, מי שתקף אותי עכשיו זה מספר 3, נכון? כן. ואתה גרפלד. You are still grappled. זה רק מדבר על תנועה גרפלד, אני מזכיר לך היום את זה שהוא יכול לעשות לך את זה עוד פעם. אני אעשה טול דה דל. לא, אני אעשה ככה. זה, כאילו, עוד רגע איפה הוא אמור לא צרק את זה. מה קורה? יש שם חתול בתמונה. 21, 11 פורס ומספר 3. שנייה. החתול מבלבל אותו פשוט. במקרה הכינותי מראש, איפה אתה רוצה את הספיר של אופן שלך? מאחורי הייצור. 21 פוגע, 11 פורס דמג'. זה בונוס אקשן, וכאקשן Tolling the deading. את מספר 5. את מספר 5. אוקיי, אבל זה עדיין בדיוק הצליח. זה לא משנה, אבל כן. והיינשוף תוקף את ה...
למען אמת, שוב שכחתי, זה היה בתורו הקודם, הוא עושה דיסנגייג' וטס עד לכאן אם אני לא טועה. זה לא קצת מאוחר מדי אני מנטרל את האימפ, בסופו של דבר זה אימפ ועל הספרים בקסם אני מנטרל את האימפ. בסדר, בכל מקרה אתה יכול לעוף אליו, אני חושב, הוא לא עף מהטווח שלו אין שוב. אוקיי, אז אתה מנסה לתפוס אותו. כן, ונחשב. סביר להניח, בוא נראה. כן, אתה נחשב. אחד! קיירו. אוקיי, אני רואה שחמש עומד למות, ואני רואה את ה... אם אני אף 20 פיט זה אומר שאני רואה גם אותו, נכון? זה לא שהקיר הזה מסתיר לי אותו. הקיר מסתיר אותו, הקיר הזה לכל הגובה. הבנתי. אוקיי, בסדר, אז אני פשוט אראה אלדריץ' בלאסט 1 על 5 ו-1 על 1. אוקיי. אוקיי, בוא נעשה את זה. זה על 5 וזה על 1. 11 פורס והשני מחטיא. יפ. חמש עדיין חי? חמש עדיין חי. וואו. בוא נגלגל את הוויזדום סייב. יואי, למה שברת את הרצף? הוא נכשל. אתה פתחת את הפה. ואני אציין משהו ששמתי לב אליו רק בתור הקודם. אבל... אגב. מה? לא סיימתי עדיין את התור. אוקיי. אוקיי, צף אל האימפ הוא גם. הוא יכול לעשות לו גרפל? כן. יאללה, אז הוא מנסה to grappling. והאם... טוב, יאללה, בוא נעשה את זה. גרגל אקרובטיקס. כן, כן. למה זה נראה כאילו הסטרים התנתק? זה מוזר. אקרובטיקס. אוקיי. אין לו אקרובטיקס, אז זה פשוט... דקסטרטי. דקסטרטי, כן. זה הגלגול נמוך... אני גלגלתי נמוך, אתה גלגלת יותר נמוך. אוקיי. התחלתי להגיד שנזכרתי, שמתי לב למשהו ביצורים האלו בתור הקודם, והדבר הזה ששמתי לב אליו, is that they have reach. אז זה שלמטה, למרות שהוא תומך באחד עם חצי בגוף שלו, הוא עדיין עושה פינסר אחד על קיירו. השאלה היא האם קיירו מקבל אף קאבר בגלל שיש יצור בדרך? לא, הוא פשוט עושה את זה מהיד השנייה שלו, מהצד השני, אבל הוא גיגל 9. והוא מחטיא. אז תור אברוס. אני פשוט עם המטאטק הזה. טוב, זה מכה על 5. כן? כן, 17? אם עשמת לב, לאלון זה ניד לוקח זמן להישלח לתת. כן, אני אתן לעצמי ככה עכשיו את אברוס ככה עם הלהב שלו פשוט כזה ופשוט שואב את שארית החיים שהיה ליצור הזה כשהוא מתמוטט לרצפה. נראה כמעט בלי נזק בכלל, אבל מת. וזה על 3. Live my cleric. זה לא פוגע. Leave cleric alone. Let's my cleric go. מספר 1 will med. פינסר מספר 1 20 damage, god damn it. יש סיכוי שיסון הזה? יש סיכוי. וחצי. מה ניסי? ב-15? אז כן, הוא גם... תוסיף את ה-DC לדיספליינים שלך. כן, תעשה משהו. כאילו, יואל, כל פעם שאתה מגלגל את הנזק, פשוט תזרוק את הקסם מחדש. לא, זה סבבה שזה יצא 20. לא, אני אומר, שיזרוק את הקסם מחדש, שזה יהיה עם כל התיאור של הקסם. אתה רוצה. ועם הנזק. צל. צל הולך להתחיל לרוץ. לאן צל הולך, כן. צל הולך לנסות, רגע, בוא נזכור איפה אני. עכשיו אני הולך לבקש את העזרה שלך, אוקיי? כי...
אני לא רואה את כל השחור מסביב. אני די בטוח שאם אני רץ מלמטה אני מצליח להגיף ולהגיע לאזור המסומן עכשיו. אוקיי, אוקיי. I want to reach that imp. I have the movement. I want to reach that imp. תתחיל לזוז? טוב, אחד. נו. יש לך כמה? 20 משבצות? כן. סלח לי רגע, קורה משהו מוזר מחוץ לחלון שלי. אני סימנתי לך את ההתחלה ב-X בינתיים, איגן. תודה. מה קורה פה? 4, 5, 6, 7, 8... סתם, יש פה סתם מכנית חונה מהבהבת, משום מה זה נראה נורא מוזר. משתקף לי בבניינים ובבילון. אוקיי, אז אני נכנס למערה שבו ראיתם בעבר את היצורי אבן האלה אוכלים אבנים, ואתה רואה את השדה האבנים שליקטתם את כל מה שהיה בטוב. לאן אתה הולך? עידן? עידן, לא שומעים. אוקיי, אתה שומע אותי? כן. יופי. כשאני יורד למטה אני פתאום אומר שאני לא בטוח שזה מתחבר חזרה כלפי המעלה. ולכן... אתה אומר לנו את זה בראש? כן. אתה רוצה תשובה גם מדמיות אחרות? הייתי מצפה לתשובה, כאילו... אז לך לסוף הנהר... מספר מילים בודדות. סוף הנהר ימינה. אוקיי. אז אני אעשה בלינק ל... כאן. אגב, אני לא רואה מספיק. אני לא רואה מספיק. אם אני מודד את זה, אז אין לי את ה... את ה-60 feet שאני אמור לראות. 60 feet. 60 feet. יש לך 60 feet. אני לא רואה את זה, אני רואה שחור. סיקסטי פיט. קפוץ למה שאני רואה, תגיד לי אתה מה אתה רואה. כן, מכוון פה 120 כמו שצריך להיות, has sight 390 מעלות עם dim light. בוא נעשה זה 121 פיט, אם זה משנה משהו. אם שינית משהו אני לא רואה הבדל. גם אני לא. אוקיי. סמן לעצמך איזשהו X במרחק 120 ממני? לא, מה שאני רואה זה את ה... אני רואה את האור מתחיל פחות או יותר כאן, וזה 70-80 פיט. זה מאוד מוזר. יכול להיות שאתה צריך להכפיל את זה? יכול להיות שאתה צריך להכפיל את זה ל-120 במפה הזאת? לא, כל המפות מכוונות... כל המפות מכוונות ל-10 foot grid cell. יפה, אבל... הוא אמר שהוא מכפיל, הכפיל מראש. לא יודע, מרן, you tell me. כן, אני מכוון את הכל כפול. כן, אתה מכוון ל-120 פיט. Should you do it 100... לא יודע. אוקיי, קודם כל אני רואה... עשית שינוי כלשהו. כן. תגיד לי אתה מאיפה שאתה מצליח להיות. זה ממש מוזר. גם אני רואה יותר. אולייט. אתה יואל צריך לראות לי מה אני זוכר עד לכאן. לא רגע. 60 פיט. זה נראה לי נכון. תנסה את זה. אני לא סגור על... אתה כרגע גם מקום מאוד צפוף, אז בוא נעשה את זה בינתיים. אוקיי. אז הלכת ככה וככה וככה. כמה עוד יש לי? 13? ריצה ושני אקשנס. זהו, בלינק זה יהיה לכאן בערך? לא, ריצה. כרגע ריצה.
אז אתה מגיע, אז אתה מגיע לסף של הנהר ב-19. אתה פה, שים אותי שם. ב-19. אני פה ב-19? כן. אתה רואה את ההתחלה של הנהר המבחיל. או. גרייט. אני משדר לשיר לראש. That was genius. מה עכשיו אני אמור לעשות בדיוק? לעבור מעל המים. אהה, עם איזה יכולת? לפנות ימינה, או לרוץ על הקיר. אתה יודע לרוץ על המים. לא בדרגה הזאת, דרגה הבאה. וכשאתה מגיע לנהר, אתה רואה ככה, צץ ככה מתוך המים הדוחים והאחורים, עוד יצור נחמד כזה. אתה שומע בראש של סקרול, בפעם הבאה, קול של אישה היסטרית, בפעם הבאה שאתה תאמר, אתה לא נכנס הביתה. אוקיי, אני ארוץ לפה. כמה עשינו עד עכשיו? 20? 19, יש לך עוד אחד. 19. ואז אני יכול להתחיל להשתמש ב-move action. לא, זה ה-move action. לא, הוא מדבר על דש. אוקיי, אתה יכול לעשות דש. אז אני עושה דש. נשלחת לחץ. יש לי עוד 21. אוקיי. 1, 2, 3, 4, 5. טוב, זה לא עוזר לי בשיט, הכל סגור פה. אבנוקשסלי, תודה רבה. תחזיר אותי חזרה לשם. אז שאלה לי לך. אז בעצם עשית למפלטת מי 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 והלכת? אני מזכיר לך שהאקשן אני מודיע לכם שיטת... רגע, אתה רוצה לחזרה למעלה או חזרה למטה? אתה רוצה חזרה למטה או חזרה למעלה? חזרה למעלה, חזרה ל-X. סימנתי, זה לא סתם. כן, יכול להגיע בדיוק עד לשם עם כל שאר התנועה. השתמשת בדש אחד, שניהם? השתמשת אבל בשתי הדשים? לא, השתמשתי באחד. באחד. עושה דש אחד, יש לו עוד אקשן ועוד בונוס אקשן. כן, אז אתה יכול עדיין לקפוץ למעלה ולעזור לתקוף את ארבע או מישהו, אם בא לך. נו. אני אצטרך להשתמש בתור שלי, בתור הבא, להתחיל לרדוף אחריו. אני מודיע לכם שיש לי, שיש עוד יצור למטה, פס. יש לך עוד אקשן ובונוס אקשן. סבבה. אז אני אזוז ל... 1, 2, 3, כמה צעדים עוד נותר לי? אתה עושה עכשיו תנועה חדשה. כן, זה כאילו זה דש. כן? ריאקשן. כן. אז לא, אז אני אעשה בלינק לפה, ואני אראה הרח חצים בזה. בסדר? Is that good? אוקיי, go for it. אוקיי. אז arrow number one. Actually. זה באדוונטג' בגלל הבלינק? כן, אז זה? זה לא עזר לאף אחד על האדמות? לא. ניסיון שני, ואפשר להעביר פה את התור, שמי שאחרי יעשה את התור שלו בבקשה. 17 פוגע. אוקיי. ואז הטלף הקטן עושה דיסנגייג' שוב. עכשיו אני זוכר את זה כי זה האינישטיב שלו. היינו צריכים להביא לו סנטי... לאוקי סנטינל. והוא טס עד לכאן. שחר, אתה עוקב אחריי? בוא נראה אותך. מכיוון שהיצור שפגע בו קודם מעופף עכשיו, אז הוא ירוץ עד לכאן, ויתקיף את... את צל. רגע, רגע. הוא סיים את התור שלו בתוך העיגול הצהוב בתור? לא. או בתורו נכנס? לא. השאלה אם בתורו נכנס. האם? תן לי רגע. אני פשוט לא יודע אם יש קיר או לא, כי יש קיר. כן, כן, הוא חייב. הוא חייב, כן, הוא חייב. צהו. תנא, הבדל. בוא נגיע לו עכשיו של הקטע. כן, אז אתה רואה אותו ככה, קיירו רואה אותו ככה, אתה לב כזה, טס בשיא המהירות ככה לתוך האזור שהוא ככה, של המחטים, הטסים, וכזה. מלא בנוצות
כן, ואז פשוט כזה, אתה רואה אותך, טס נימה, מכוון לפנות, פשוט כזה, ענן של ניצוצות, ענן של ניצוצות והוא נעלם. מגרסה. נעלם, תודה. Don't mess with clerics. This is our meat grinder. בינתיים הבחור פה מפנסר את אצל. אוקיי. 22 is my armor class. אז 13 bludgeoning and you are grappled. אוקיי. And he will pincer you again. לא, אני מבקש 22 זה האיס שלך, כי זה יש לך. כן, ספרנו, 22. זה נכון. אני זכרתי, זה מה שאמרתי. One tentacle. טוב. ואתה תוקף אותי עם tentacle, אז אני צריך לעשות קונסייב, נכון? כן. והקונסייב הזה מה עושה לי? פויזן. גורם פרלייז לדקה אחת. ואתה מטיל כל תחילת תור, את כל סוף תור. כן, בוא נעשה, כדאי לך להצליח. גלגל קונסייב. שקוראים לנצל אינספיריישן או לא? נראה לי... יש לך סטאקים של אינספיריישן. זה נראה, יש לי שניים, יש לי שניים. אם אתה נכשל, אתה יכול בתור הבא להשתמש באביליטי של המונק ולהשתחרר את זה, נכון? יקדור לעשות טלפורט. לא, זה לא אביליטי כזה. להשתחרר מהגרפל? לא, לא, אבל מאפל עליי. לא, הוא לא, זה charmed or frightened. כן, אני אומר את השקיעת ה... השקעתי inspiration 1, אני עושה con save. יאללה. והadvantage שלו. אוקיי, you are paralyzed. I is paralyzed. You is. כן. זה התור של של היצור. היא עפה לכאן. יורדת כאילו למטה מולו ל-20 פיט. והיא אומרת לו, Get away from my friends. Get away from her, you alien bitch. One, two. כן, הם מאוד דומים למטמורף. הראשון לא חודר, אבל השני כן, ואף אחר. Congratulations, you're only paralyzed, you're not grappled. כמה בערך מרחק הם מזזים בתור? אתה מבין בשביל הפעולה הבאה שלך? ראינו עד עכשיו? כן, ראיתם די סטנדרטי. סטנדרטי, סבבה. אז היא כן תשתעשה בונוס אקשן, quick and under it, פלס נוסף, ותגיד, I tell you, go away. לא חודר, לא חודר. והיא מוציאה לו לשון. Waiting your time in the end of מספר 3 של wisdom save. הוא הצליח, נכון? 16. אז רק 8 נזק. והוא ינסה לתפוס את סקרול בכל יכולתו. הוא כבר תופס את סקרול בכל יכולתו, כי סקרול עדיין בפינס. אז עם הפינסר השני, צ'ומפ, צ'ומפ. אוקיי, עוד 8 נצק. קונסייב? שנייה אחת. קונסנטריישן? רגע, רגע. אני רק אומר כדי שזה יהיה ברור שזה מתכוון. קונסנטריישן. קונסנטריישן. אוקיי, מחזיק. ולא, סליחה, לא זה, זה. עכשיו גם נצח. אוקיי. טוב, סקרול. סקרול לא יכול. קודם כל, פיינג בראש. כי... למה לא? זה אבל זה עוצמה שנייה. אני צריך לעוצמה שנייה שלא יהיו טעויות. 14-6 פורס? לא חודר. לא חודר. זה היה בונוס אקשן. אני רואה אחד, אני רואה שני, אני רואה שלישי. So...
רגע, אתה רואה את 3 ואת 2. אני רואה את 3, 2 וקצת מזה. זה לא מספיק אפילו לטרגט, אני חושב. זה עדיין מספיק 2, 12. אוקיי, אז קריזמה 15. תעדכן בבקשה את הדיספליין אם זה יהיה לכולנו יותר נוח. תעדכן את הדיספליינים כדי שנוכל לראות את זה. אוקיי, אחד הצליח, אחד נכשל. מי זה מי? 3 נכשל. אוקיי, חשוב של 3 נכשל. זה היה אקשן, בונוס אקשן, מוב. כוח, הינשוף שלי יבוא ויציג לו, כי הוא לך. אוקיי. נראה כאילו הוא מנסה להתעלם מזה, תור קיירו? שני אלדריץ' בלסט על 4. על 4, אוקיי. You keep pushing them around, it's very bullying. 14 force damage. אוקיי. עוד משהו? אני לא רוצה אותו, קחי אותו מכאן. זהו. זה שלידך ינסה to pincer you? כן, אוקיי. 23 פוגע. אז you are grappled ו-11 bludgeoning. נהדר. מספר 2 יגלגל קודם wisdom save לראות כמה הוא נקרוטי יותר התור. איך שהוא נכשל. יואל? או רדיאנט, גם טוב. או. זה למה אני מגלגל את הגלגול. תעשה את זה איך שבא לך, כל הזה הגיוני ומובן. הוא יעשה עוד פינסר כי הוא יכול. והכל נתקע לי. אין? לא? אולי. הנה, 14, נראה לי לא פוגע. אבל... אבל he can still tentacle you. אוקיי. שחור לבן אחרי כן לא, אני רק מזכיר לכם. אוקיי, אז שנייה רגע, אז אנחנו נעשה זה כן לא paralyzed incapacitated. אוקיי, לא poisoned. נו. תור אברוס. אמרתי, תעזוב את הקלריק. הוא גם מסתכל עליך. קלריק? טיינג. 13 סייקיק, אוקיי. זה אקשן רגיל. זה לא שתי התקפות. Is that awesome? וזה... וצל גלגל קונסטיטושן סייב. You are no longer paralyzed. Paralyzing bug. היצור יחזור ונסה לתפוס את שיר. אתה במיוט. 18. שיר עומדת בדרך כמובן. כן. אז עוד אחד? לא. פרלייז לא רלוונטי. שיר. שיר. אומר לדבר ראשון, תודה רבה קיירו. פוגעת פה אלדריץ' בלאסט אחד ושני, כי אני צריך להגדיר בהתחלה. אוקיי, זה 18 פורס דמג'. מי כאן שיחק דום? אני! רגע, האם היא עושה לו חור בחזה? כי זה אנימציה מגניבה יותר. לא, אני מתאר לעצמי, איך שההל נייט מת כזה ככה נמס עם כל הדברים שלו נשפכים החוצה. אני חושב שככה שתי קרניים חודרות אותו. כן, אז היא עכשיו זזה לפה, אומרת לו, היי, למה אתה תופס לי את קיירו? הוא עזר לי, וזורק עסק מיקל אנדריץ' בלאס. נייף.
רגע, סימנו של השיר יש אקזושן אחד, נכון? לא, הוא עשה לה גרייטר רסטוריישן בבוקר. אוקיי. אוקיי, אז אוף, זה 20-34. דאם. אמרתי לך לא לתפוס, לא לתפוס את הוורלוק שלנו, באמת. אז תעזוב את הוורלוק, תעזוב את הקלריק, you can't get away with anything. לגמרי. אני חושב שבגלל שאברוס מציק לו, אז מספר 3 ככה נעשה to pincer him as well. קודם wisdom save ואחר כך pincer. נכון, קודם wisdom save and then pince as much as you want. הוא נכשל, הוא חוטף את 9. כן, זה לא פוגע, גם בין גם לא. ו-it will still tentacle the cleric. נאו. סטאפ טנטקלס. היי, אני מבקש, הוא לא קלריק של קטולו, לא אמורים להיות לו טנטקלס. למגילה אין טנטקלס. לחרק יש טנטקלס. לוק את אולדויז טנטקלס. אופה. לוק את אולדו פריטי טנטקלס. רק שאלה, הפגיעות ב... פינצ'ר של קיירו לא היו אומרות להזיז אותו קצת אחורה או משהו? מה? אני חושב שלוקי מהזווית שלך אין. אלדריש ברסט? לא, זה דחפת על הקיר. כן. טוב סקרול. האם אפשר להחליף בונוס אקשן כאקשן? זה מאוד תלוי. זה מאוד תלוי, כי יש... בדרך כלל אומרים לא, אבל יש חוקים מאוד ספציפיים לזה, אבל בוא נשמע מה אתה מנסה. אני רוצה להטיל את זה על הספיריטואל וופן. וברנדינג סמייט זה... זה בונוס אקשן. התקיפה בספיריטואל וופן הוא גם בונוס אקשן. האם לברנדינג סמייט יש טווח? זה סייף, זה סייף על הנשק שלך. אז כן, זה לא יעבוד ככה, אתה צריך לגעת בו עם הספיריט של רוקן. לא, הוא כן יכול להזיז את הספיריט של רוקן לידו ואז לתקוף, לא? כן. ברנדינג סמייט סלף, next time you hit with a weapon attack before the spell ends. לא, מתוקף הגדרת הלחש אתה לא יכול, כי זה weapon attack. Your spell is not a weapon. It is force manifested. אתה צריך shadow blade בשביל זה. אני לא בטוח שגם shadow blade יעבוד. shadow blade זה נחשב עם weapon attack. אבל... זאת שאלה מעניינת, מכיוון שאברוס תמיד מתקיף ביתרון, האם הוא ניצל את ההלף של פול או שלא? תחליטי אם אתה רוצה להגיד ש... זהו, השאלה... פול מספיק יודע למי לעזור או לא. כן, שפול עוזר, לא? זהו, שמבחינת חוקי קומבט ואקשנס וקומבט... פול עדיין שם ליד, פול לא יתרחק. You can lay your hand, aid, blah blah blah, attacking creature within 5 feet of you, you faint, distract, blah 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 blah. If you really attack the target before your next turn, the first roll is made with advantage. כן, אז זה פג תוקף בתחילת תורך. כן, אז עכשיו לא, בתחילת תורו זה פג תוקף. כן, אז... בתחילת תורו, כן, תורו של סקרול, כן. בסדר. Anyhow, spiritual weapon 23, 4 פורס. אז כן, 4 פורס. פול התרחק כי הוא לא רוצה לחטוף עתק כי טעם משמר לך. Good thinking. Good thinking. וכי אני יכול בונוס אקשן. Told the dead. בבקשה תקשר כי זה כל כך. Main action. Told the dead. Wisdom save. הם לא טועים, לא משתובים בזה ושמת עליהם בין. אבל זה קריטי. וגם אם המינוס 4 זה מעל 15. כן. אז כן, נצליח. נצליח. זהו, זה הטור שלי. קיירו. בסדר. פיק את טנטקל, אין לי טנטקל. You're muted. נזק שאני עושה לו לא משחרר אותי? אופס,
לא, אתה צריך מה שהם עושים עם האלדריש בלאסט זה הם דוחפים אותו ופורס מובמנט זה מה שמשחרר. כן, טוב, אז אהבתי אותו 10 פיט אחורה את זה שלידי. אני אגיד שבגלל שהוא נדחק זה מייף אותו רק עד לכאן. אוקיי, רגע, נתקע שם גם? זה לא שהוא תקוע ולא יכול לזוז, אלא הוא פשוט נתקע שם כי הוא ככה, נגיד, הוא גדול מדי של לעבור. מההתחלה אולי אמור גם לתקוף בחיסרון כי זה סקוויזינג כאן? כשהוא עומד פה? יש בזה משהו למען אמת. לא, בסדר. זה לא שזה משנה, ה-IC שלכם 20 מתחיל ב-22. לא. שלי 18. אתה עושה משהו? לא, כי אין לי מה. רגע, מה אתה עושה כ... רגע. שנייה, ועוקץ חוזר להיות בלתי נראה, והוא מתרחק מהאזור למקרה שהקלריק יחליט לצעוד קדימה ולהרוג אותו עם הספירט גארדיאן. חכם. הקלריק תפוס, לא הולך לשום מקום. כן, שיר של פיירבול, להשתמש בפיירבול עליך? זה יעזור? אז אתה יודע מה? הוא נכנס מתחתיך ומנסה to pincer you. וויזדום סייב קודם. נעוף אתה והוויזדום סייב שלך. הוא הצליח. חצי נזק. חמש. It still pincers you. כן, והוא פוגע, זה 11 בלאג'נינג. לא, זה 16, כי אמרנו שזה צפוף לא משם מדי. לא, רגע, שמתם בכוונה שם, כדי שיהיה לו קצת פחות צפוף. אז 16 זה מחטיא. לא, הוא מתחתך כדי שיהיה פחות צפוף. לא, הוא מתחתך כדי שיהיה פחות צפוף. אז 24, זה 11 בלאג'נינג. 24 פוגע. ו-you are grappled. And it pincers you a second time. ומחטיא. אבל, it will tentacle you. כן, אני חייב זורק. קון סייב, בלה בלה בלה. מצליח. יפה. עברוס. אוקיי. מפתיע. אני שלוש. Not anybody, help. Thank you. תאר לי איך זה קורה, אם זה מעניין אותך? בזמן שהוא תופס אותו, אברוס קופץ עליו עם החרב, פשוט תוקע את זה בראש, מבייש שזה לא באמת פתח, זה כאילו... אני דווקא מתאר לעצמי שהוא קופץ את זה עליו ככה, מנסה ככה להעביר את זה דרך הפינסרס, וסקול כזה, הוא חושב שאומר, יש, עכשיו זה חתוך את ה... לא, זה נשק ארטילאי, פשוט ככה עובר דרך הפינסרס, אבל הייצור כזה פשוט ככה מתמוטט לרצפה וסקרול משוחרר. עכשיו, בגלל שאני לא רואה את האחרון, את ה... כאילו, לא יכול להגיע לקטן, למספר 4. אתה יכול ללכת אליו. לא 4. אתה יכול... איזה 4? זה. אתה יכול להגיע לפה. אני אזרוק עליו. אוקיי. אל תשכח שיצורים חיים זה חצי, זה half cover לפי החוקים הכתובים. מה? כן? למה half cover? יש קו ישיר. אם יש לך יצור בינך לבין מישהו אחר, זה נכתב. זה אליי, הוא לא מפריע. אליי לא מפריע. לא פגע. טוב, ואני מניח בונוס אקשן להחזיר אותו? כן, בונוס אקשן להחזיר. אוקיי. הבחור הזה ינוע... לכאן ולכאן. החבר של צל? החבר של צל. ואת רוצה. איך היצור הזה נראה רק? שוב? אוקיי. זאת, כן, זאת תמונה נראיתה לי שונה. סבבה. אתה בשתק. קודם כל אתם מקבלים over the com new guy entering the fight from down south new challenger new challenger צל הולך להצמד אליו. אוקיי. צל הולך
להשתמש באקשן אחד בשביל דודג'. אוקיי. ואז צל הולך to kind of flurry of blows, אבל בלי להשתמש בקי פוינט, קיצר שלוש התקפות. אוקיי. unarmed ראשון, unarmed שני, unarmed שלישי. השניים הראשונים פוגעים. All right. That was me. That was you. בוא נראה. הוא לא משחק איתנו יותר? תורשיר. You are also muted. כן, כי הוא משחק את קיירו ומבינה שקיירו יסתדר לבד. אז שיר הולכת פה לעצר כדי שיהיה לבחור מטרה נוספת. Dude, I can handle him alone. I can handle him alone. Yes, but אבל לקיירו יש שני עוזרים, אני גם רוצה לעשות משהו. זה מה שהיא עונה לך. Let me. האמת היא, יש לה עוד תנועה, התנוע לכאן, כדי לא להעיף אותו לאמצע שום מקום. עתק עתק. ובתור בונוס אקשן, אם עתילה על היעשה קוויקן, ארמור ופאגטיס, ברמה רבית. פום, פום. טוב, סקול. אוקיי, אני מביא את זה לפה. בום, ותוקף איתו. פה, כדי שלא יהיה ממש על הקיר. אוי, לא. וכמה הייצור הזה גבוה עומד? אסופית. כי כרגע הוא נמצא לתפוס את שחר, את קיירו. כן, הוא תופס קוביה של אסופית, כולו מנדבלס, פינסרס וטנטקלס, והוא יכול גם להגיע יותר גבוה. השאלה, אם אני מטר 35, מטר 50, אני יכול לעבור מתחת לרגליים שלו? זה עדיין ידרוש טמבל. I will tumble this. אוקיי, גלגל, איך עשינו את זה? אני לא זוכר. זה היה ב-DMG. מה אתה עושה? יתקע לחפש, למה אני עובר ספרים? פשוט חפש טמבל. אתה מדבר על טמבל? כן. כן. אם אני לא זוכר... Action options ב-DMG, אוקיי. אני אוהב D&D ביונד. טמבל, זה Dexterity Acrobatics Challenged by Creatures Dexterity Acrobatics, אוקיי. אז גלגל אקרובטיקס. בוא נראה, בוא נראה. הצלחת לעבור אותו. טוב, אז נו. אני מגיע לפה בערך. אתה יכול מכאן לכאן לכאן? אם אני אצא אני אחתור. אתה מתחת ליצור. שנייה. אוקיי, עכשיו רואים אותך. אוקיי, זה האקשן, זה הבונוס אקשן. כן. לא, זה היה, זה אקשן לעבור אותו. אוקיי. זה אקשן לעשות את הטמבל? זה מה שכתוב פה. איזה דבר אתה, מעניין אותי גם לראות את זה? זה ב-DMG תחת Dungeon Masters Workshop Combat Options. תודה. טוב, אז קירבתי את האורה שלי לקיירו, לכל מי שרוצה להשתמש. תור קיירו. טוב. כן, שני אלרג' בלסט על החרק הקרוב לביתי. איך זה הולך? Justice, ruins from above! והוא מתנדף לו. מעולה. שום אקשן אור בונוס אקשן, ערן. כן, אבל עושה בונוס אקשן אטאק עם הספיר של וואפן. טוב, ואני זז לכאן. Don't them, בוא אלינו. יאללה, תעשה לו מונינג. רגע, אבל יואל, אין לו בונוס אקשן מעניין. תמשיכו לצחוק על הכאב. אברוס. יש מלא בונוס אקשן טובים לקחת. תגיד, תצעק לחרק, אין לי שריון, אני טעים בסיסי. כן, כן. לא תודה, אני לא עמיד שילד כאן. אני מזכיר לך שעם בליידסונג יש לך פלוס 10 פי תנועה. כן, אני חושב שזה היה...
ועדיין לא החלטתי אם זה נבזי או לא להגיד שיצורים גדולים מתים הם רפטרים. אני אומר כל היצורים מתים הם רפטרים, האמת. אני יכול לעמוד... אוקיי, כמו שראינו, קובייה של 5 פיט, פיזית, בן אדם ממלא, בן אדם שעומד גם בתוך הלחימה ממלא 40% ממנה, אולי? אז אין שום בעיה לעמוד על גופה, לתפוס אותה קובייה עם גופה שהיא מידיום, שבגודל בן אדם, בלי שזה יפריע. אם מדובר על יצור... אבל אם זה פייל אוף בדיז... אם זה פייל אוף בדיז, אם זה דוב, זה טיפה יותר בעייתי. זה דלוי, אם יש טנטיקולס להשתמש במעקב. אבל עושה אקשן? טולץ? טולים. דו-אט. דו-אט. דו-אט נאו. כמובן, דו-אט! דו-אט נאו! טולים! דו-אט, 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 דו-אט. כמו שעושים. דו-אט! אוקיי, הראשון הוא נכשל, 20 נקרוטק. נייס רול. כן, הוא ינסה לתפוס את ה... וואו, זה הייתה לי כאילו 11, 18, 12. כן, זה יפה מאוד. It will try to pincer sheer, כי היא נראית רכה יותר. מטרה ירקה יותר, לובשת אדמיינט הפלייט. 22 to hit. שילד. שילד, אוקיי. וואו. שילד זה כבר המהות. כן, אני צריך שהוא יפגע כדי לחטוף את הנזק. It will pincer you a second time. ויחתי. אתה רוצה. וואו. למה הוא ניסה לעשות לו pincer a second time? למה לא? זה לא עושה בדיוק את מה שהוא עשה קודם. רק הפעם הוא יעשה התקפה ראשונה עם שורט סורד. התקפה שנייה עם שורט סורד. וואו. התקפה שלישית עם... פלרי אוף בלאוז או לא? מחליטים עכשיו. לא. לא, יש לו עוד אקשן ערן. יכול להיות. כן, אבל אם הוא רוצה, אם הוא רוצה... פלרי אוף בלאוז, אז צריך להחליט עכשיו. עושים את רייט טיימר של 6, אם אתה יכול. תשארו אחרי 6. כן, רעיון טוב. וואו, אנאם עשה יותר נזק מאשר אם השורט סורד היה פוגע. כי אנאם פגע, בניגוד לשורט סורד. לא, אבל אני אומר, גם אם השורט סורד היה פוגע, זה עשה יותר נזק. עוד משהו? יש לך... האמת שאנאם... לא, אני ממשיך עם הדודג'. נכון, זה סייקשן דודג'. אנאם יותר חזק מהשורט סורד. זה נכון. שיר. צריך רק לעשות אנאם. כן, הבעיה היא, לא, הבעיה שאתה, שיש לצל עם זה, זה שהוא רוג, ואם הוא רוצה להשתמש בסניק אטק, הוא לא יכול להתקיף אנארמד. כן, רגע, עידן, רק מה היה הבונוס אקשן שלך? הוא עשה, זה התקפת אנארמד. לא, יש לו אייסט. נכון, הוא עושה אקשן דודג'. אקשן דודג', סבבה. אוקיי. שיר. לא רציתי שיתעלמו מהלחשים שלי שיש קאפי. לא ויטמין, זוכרים. אני לא שמעתי, אז בדקתי. אוקיי, יאללה. קבום, קבום, קבום. אינדיד. ותחדש סורסרי פוינט. אתה יכול להכניס אותו לאזור שלי, או לקרב אותו לפחות? אין טעם, אין טעם. לא, אין טעם, הוא עוד באמת עוד שנייה. תחדש. בוא נגיד ככה, תעשה... אם הוא אומר אצלי קיירו, קיירו של הארץ לך. אני פשוט, אני חושב, באחד הפעמים היחידות אני אגיד לך מה לעשות. תתקרב ותעשה טול דד אחד טוב. בכל מקרה, שיר אומרת, קיירו, שמרתי לך הריגה הפעם. או שתשמור את הקיל לקיירו. היא פשוט אומרת, קיירו, שמרתי לך הריגה. למרות שאני לא בטוח עד כמה נשמה יש לחרקים האלה, אבל בסדר. תאמין לי, הם נשמות אחד. אתה רואה? לא נשמע כמו נשמה טעימה במיוחד. תופס את הסמל הקדוש שלו, מסתכל עליו, בא להציל את הלחש ועושה, אפשי! הוא נכשל, הוא ככה נופל על הרצפה. נייס, טוב, בסבבה. אוקיי, ועכשיו מתחילה. שנייה, כשהגופה שלו מתמוטטת פחות או מהשבר
שאריות יוצא מחזה מוכר. פשוט ככה מסתכל עליכם. מסתכל עליכם. זה היה המשמר הראשון שלי. רוצים לפגוש את שאר החברים? כן! כמה יש? כן, כמה חברים יש לנו? הוא ככה, הוא מסתכל רגע על שיר במבט כזה נבזה של You don't know what you're messing with ונעלם שוב לתוך הרצפה. אני מניח שעכשיו מתחיל משהו כמו 10 דקות של משחק תופסת של צל ושל סקרול, כשצל מתרחק וכל פעם שסקרול מתקרב יותר מדי הוא רץ מזנק על צד שני ורץ הלאה עד שעברות עוד 24 שניות בערך והוא מציל כזה. אוקיי, אוקיי, אני חושב מרחק מספיק גדול. אני חושב שאנחנו צריכים שורט רסט. אנחנו צריכים שורט רסט, אבל אני פותח את השק כדי לדאוג שיש אוויר לנסיכה היפיפייה הנרדמת שלנו. בוא נדגם שאלה, למה לא? יאללה. GM roll 1d4. כן, אתה פותח אותה ואתה פשוט רואה אותה ככה כזה שכובה על התיבות שלכם כזה עם קצת לשון חצי בחוץ וריר ככה ומזיל החוצה. אולי צריך לרפא אותה קצת. צריך? העניין הוא, בואו נקשור אותה קודם ואז נרפא אותה וניתן לה את ההזדמנויות זה. רק צריך לסתום לה את הפה שהיא לא תוכל לדבר בשביל להטיל לחשים. אבל אנחנו רוצים שהיא תדבר כי אנחנו צריכים לתחקר אותה, שיר. זה בסדר, אף אחד לא יכול להטיל עליה קשר טלפתי. היא חסרת הכרה, היא לא יכולה להגיד לא. אני חושב שאתה צריך ווילינג, לא? צריך ווילינג. צריך להסכים לזה. כן, you need to be willing. אברוס, זה גם לא לוקח לך ספל סלוט הקסם הזה? לא? אוקיי, אז אני חושב שיש לנו דרכים לגרום לה להיות ווילינג. כן, אבל בינתיים, איך בודקים אם יש למישהו שולט על מישהו מוחית או לא? לא יודע, איך בודקים את זה? שיר שואלת פשוט, איך בודקים? אם היא נפלה, אז היא כנראה לא נשלטת, כי ברגע שמישהו שנשלט... אין הגנה מטוב, אין את הלחש הזה שקוראים לו הגנה מטוב ורע, והוא לא מגן לא מטוב ולא מרע? שיר! הוא מגן קצת מטוב וקצת מרע, וגם אין כמה דברים. כל מגן... שיר! מתחיל להרביץ לשיר אימא מגילה, שיר! שיר, אם את שאלת שאלה, בואי אני אענה לך על זה. אם היא הייתה נשלטת והיא נפלה, אם זה היה מיינד קונטרולר הזה, איך קוראים לכלבים המוכרים? אני מתאה לבנה וגדולה. לא, אבל... אינטלקט דבאורר. אינטלקט דבאורר, כן. אני אקח הפסקת שירותים קצרה, זמן שאתם חושבים על הדבר הבא. אני גם מקשיב. חבר'ה. בכל מקרה, אם זה היה אינטלקט דבאורר, הוא היה מופיע בריאה שהיא מתה, ואם היא הייתה נשלטת מוחית, בריאה שהיא מתה, אז כנראה... או יותר נכון, איבדה הכרה, זה כנראה איבד את האפקט בכל מקרה. מה דעתכם? מה דעתכם? לעשות שורט רסט, ואז לעשות איזה דוח קטן לקירנו האבוי. אני בעד, אבל חבל שלא חשבתי על זה מראש שנעשה שורט רסט, אז הייתי לפחות משתמש בקסמים שלי בשביל... קצת לא לחטוף נזק. זה בסדר, עשית את זה נפלא, עכשיו אתה יכול לחדש את החיים. כן, זה מה שאני מתכנן, אני רק חבל שלא השתמשתי באולד מונסטר, הייתי יכול אולי קצת להקל על המניין. השאלה שמעניינת אותי זה כמה זמן לוקח לו to recruit new champion. כן, אני חייב לומר שבהתחשב בכמה שניקיתי את הקומה הקודמת מרגיש שיש לו יותר מדי מונסטרס. כן, והוא אמר שזה רק הגל הראשון, אבל הוא לא שיקר, מי יודע. לא, הוא שיקר. כן, אבל מה שהוא אומר לי שזה לא כמות אינסופית, ואם אנחנו עושים להם צ'וקול, אנחנו כן יכולים להוריד את כולם? I say he's bluffing his tentacle off. טוב, עכשיו שנזכרנו שאני לא יכול ללכת על מים. אתה לא ישו. לא, תקשיב, זה בסדר, זה פשוט שיר הייתה טיפשה. עם 8 אינטליג'נס. היא לא זוכרת מה אתה יכול למה לא. היא יודעת שהיא יכולה לעוף
שאברוס יכול לעוף, שקיירו יכול לעוף, שצל מדי, שסקרול מדי פעם, אפילו גם הניחה שצל יכול לעוף. בקרון יש לכם פלוטינג דיסק. כן, יש לו א' פלוטינג דיסק, וב' מישהו יכול לתת לך טרמפ על המטאטה או משהו. כן, צל יחסית קל. אני יכול להטיל פליי על שלוש אנשים. גם. כן, אבל עדיף לא... בואו קודם נדאג לה. ואיזה דורש ממך ספל פלוט. יש לנו איך לקשור אותה ולהעיר אותה? לקשור אותה יש, יאללה, חבלים קושרים אותה, טטטה. ולהעיר אותה. סקרול, יש לך את הקסם הכי חלש שאפשר בשביל רק להחזיר אותה להכרה? אני מחזיר אותה ל... 11 דקה? האם עשיתם משהו לפני זה? השארנו אותה. השארנו אותה. וזהו. אנחנו מדברים... לא, אנחנו... אנחנו מוצאים אותו מהבור, לא? לא. It's another dimension, אני לא בטוח שאבולף יכול לקרוא את המחשבות שלה ככה. אוו. ובכל מקרה שיר גם מחסר את הפה עם היד, כדי לוודא שהיא לא תוכל לצעוק ולהטיע נחשים. אוקיי, בכל מקרה היא עכשיו... איראן היא עכשיו עירה, אחרי שהיא קיבלה את ה-HP. אוקיי, בוא נשים אותה רגע חזרה ביניכם, רק כדי שתוכלו לראות. סקרול, אתה יכול בבקשה לתת לה גיידנס? מה? למה לתת לה גיידנס? כי אנחנו הולכים לקפקף אותה קצת ולעזור לה, לחזור לעצמה. שנייה, קודם כל בואו נבדל. אתם קשרתם אותה, ושיר נמצאת איתה בתוך הבור ככה, מחזיקה לה את הפה, וברגע ש... אני גם נמצא בתוך הבור. ברגע שסקרול ככה נותן לה מנה הגונה, היא ככה מתעוררת, ואז אתם שומעים בקרק הזה. אוקיי, אל תזוזי. עכשיו, אנחנו רוצים לברר משהו. האם את היית קודם כל בשליטה מוחית כשתקפת אותנו? רק תענני, תענני או תעשי ללא גמרי. אני חושב ש... אלן, תגלגל טקסטריטי בשביל שיר. אני אפשר את הגלגלה. בייטים! ערן, הינשוף שלי הוא 20 פיט ראייה. רגע, תתנו לבן דן לדבר כשהוא מדבר, מה אמרת? אין לה הינשוף שלי את ה-120. מה קורה לכל היצורים פה? אני מכוון זה מראש. הם כולם משתגעים. 120? אוקיי. זה המבוך הזה. אני מניח גם את מילר דיפול לבקרה ויש מישהו בלתי נראה בחדר שיופיע לנו. לא, אתם רואים את... היא רואה את הסדנה הרגילה של האשף שהיה פה, ופשוט כרגע ריקה. אז השפיט ששיר מחזיקה נושכת לדעת. וואו. ערן? כן. אוקיי. למה היא עושה את זה בתור מתקפה או פשוט בתור שחרור מגרפל? אין לה את ה... לא, היא מנסה... היא נושכה את היד, מכיוון שאין לה בייט אטאק, היא פשוט מחייבה לשיר. יופי, סבבה, נפלא. כן, אתה יכול לחטוף פשוט 20 קול בזה. חבר'ה, do not kill her. רגע, האם שיר משחררת? היא אומרת תשחררי אותה, תשחררי. טוב, היא משחררת. גלגלו זמה. גלגלו זמה. אוו. אני מזכיר לך שהיא שיר אברוס. היא קשורה, כן. אני יודע, גלגלו זמה. רגע, מה אמרת? זה שיר אברוס והיא נמצאים ביחד איתה בבור. היא קשורה. שיר? כן. מי נמצא שם? שיר, אברוס והיא בתוך בור. בסקרול, סקרול שריפה אותה. בסקרול שריפה, נכון. וואו, איזה גלגול נשתם נוראי. זה לא נשתף. 2 אוקיי.
כן, do not kill her. אז אני חושב ש... אני חושב שאתם שמים לב שהיא she's itching for a fight, אבל אתם יותר מהירים ממנה. מה אתה רוצה? slap her down guys, slap her down. כן. יש לה 11 HP, זה 11 ניסיונות לגלגל כנגד נמור. לא, לגלגל גבוה. זה 11 אם יש לך 10 strength. זה תלוי כן, כמה? יש לי 10 strength, רבותיי, ואני יכול לבחור אם להשתמש ב-strength או ב-dexterity. זה נכון. קיצר, אני בא ונותן לה כפה. אוקיי, גלגל כפה. unarmed strike. unarmed strike. מה זה? אין לי כאילו, יש לי unarmed strike. זה, אתה משתמש, אתה מוסיף לזה. strength? פשוט גלגל strength. proficiency. כן, פשוט גלגל strength. לא, לא proficiency, אתם לא proficient בזה. כן, אני לא proficient בזה מקום. בכל מקרה, אתה יכול להגדיר את unarmed strike בתור, אתה כרגע הוא מכוון לך כמנוטרל. עניין אחר. unarmed strike זה אחד, unarmed strike זה אחד פלוס קור. אז האם אתה עושה את זה lethal או non-lethal? אז זה 20, פגעת. גלגל, בקרון אתה עושה אחד. כן, אז נותן לה כפה, M1. אוקיי. רגע, זה לא ביתרון כי קשורה? כן. זה ביתרון, קונסטריינט. ייי! אוקיי, אז... האמת, אבל אם אנחנו מתייחסים לזה שבקונסטריינט אז כל מכה זה קריטיקל... זהו, היא לא... לא, זה פרלייז הכל קריטיקל. לא, גם קונסטרנט. אז מה שקורה שם זה שהיא נושכת את שיר, שיר כזה, אאו, וכולכם ככה רואים את הבילוכית, הכל מעיט לשנייה, אתם רואים את המיסטי, ואז כזה, אברוס, פוף, וכזה, אה. לא, עם הצד המעליב של היד. אני חייב לומר, זה הרבה יותר קטלני. ואז כזה, מה? מה קורה כאן? אז אני יכול את התור שלי עכשיו? לא, אנחנו יוצאים מאינישטיב. לא, יוצאים מאינישטיב. אני רוצה להגיד שיר מיד אחרי זה. שיר ממש עם הסכין של המוכנה אומרת, יופי, תאמרת. וכזה, מיסטי, פוף, וכזה. מה קרה? אז שיר שקרה את הסכין, זה גרעה אותה חזרה לנדן ואומרת, שלום לך, את נשלטת מוחית על הדלת תאה לבנה וגדולה. אתה רוצה להשתחרר? תיהה? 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 מה עשיתם? מי זאת תירה? מה עשיתם ליצירות שלי? לאיזה מי? אני מאמין שהיא מדברת על האימפ. לא, לא אימפ. כל פותח את הפה ואתה שומעים את ה... מה שהיה? אנחנו לא עשינו ליצור סוד שלך כלום, הוא החליט לעוף לתוך אזור של spiritual guardians ולהרוג את עצמו. למה? הוא ניסה לרדוף אחריי. כן, זה מסביר, הוא כנראה הלך לחפש אותי, מה קרה כאן? אני ככה מסתכל, ידיים בתוך הבור, נכון? אני רואה רק את הבור. אז כן, ככה, אז איפה אני? אתם ממד אחר, בואי נשחרר אותך בינתיים. נכון, הוא שואל את כולם במוח, זה בסדר חברים, נכון? כן, זה בסדר. אוקיי. היא אומרת לה את החבלים. בכל מקרה, תקפת אותנו בזמן שהיית נשלטת מוחי. אוו. עכשיו נזכרתי. כן, הוא הופיע לתאה לבנה ענקית, והוא היה חזק יותר ממני. מה קרה לו? הוא עדיין חי בינתיים, אבל אני מניח שאת רוצה לנקום. אני רוצה לצאת מכאן. אבל אחרי שאתה נקמי בו. את חייבת לנו לפחות את זה אחרי שתקפת אותנו. כל לוקח מטאטא ומתחיל לטטות את קיים. האם אורגלה שלך אתכם להציל אותי? מי זה אתה? יש לי... סקרול, יש לי מטאטא משלי ואני דוחף אותך עם המטאטא, מלחמת מטאטאים. שיר כזה, אני רגע נזכרת לראות היא לקחה את הראש, לא לקחתי את הראש של שילורגלה, לא. יש לי את של קלבש, את של סקלה,
של פירט הקריפר, אין לי את של גבל הבלה. ערן, I am looting the room of the, איך שלא קוראים לזה? כן, בדיוק. איך מסתכלת לכם, דרגתם את כל השדים בדרך לפה? איזה שד? לא, היה ארבעה שדים יותר למטה. אנחנו בינתיים לא נתקלנו בשדים. שנייה. אנחנו ברביעית. בסדנה של האלכימאי, אתה מוצא הרבה פטריות, קצת ציוד הרפתקנו פשוט, לא משהו יותר מדי שימושי. שהבאנו לו? כן. ואתה מוצא שני שיקויים. אוקיי, מה הם? אחד נראה מאוד מאוד נקי, עם קצת משקע למטה, משקע בהיר, והשני הוא בצבע וויסקי תכלס, אמבר קולר, וזהו, הוא נראה כמו מספוחים. Any chance of anybody knowing what this is? Yes, I can identify. בינתיים אני אומר לה, טוב תראי, אנחנו כולנו פצועים, בואי נעשה כאן איזושהי מנוחה קצרה ובזמן שאת תספרי לנו מי את בדיוק ומה את עושה כאן. השם הוא דריבס, ואני ירדתי למבוך, לחקור את המבוך כמו שכולם עושים, והייתי רוצה לחזור לאורגלה, אם אפשר. אתם בדרך למי? זאת אורגלה, כן, אני מנסה לזכר מי זאת אורגלה. אין לכם שום מושג. רגע, מי זה אורגלה? אורגלה זאת אשתי, היא שחקה לי למעלה. לאיזה פקשן היא שייכת? היא לא שייכת לשום דבר, פשוט היא מחכה לי למעלה. אני לא מכירה אנשים כאן, אני באשד אופן, מי זה אורגלה? אוקיי, אוקיי, עצרו, איך קוראים לך בבקשה? דריבס. דריבס, יש לי שאלה, את רוצה לעבוד בפונדק? לא, אני רוצה למצוא את אשתי ולהתאחד איתה שוב. זו אשתך. One second. סקול מסתכל עליה ואומר לה, בקול של מישהו שמוכר עיתונים, שנה, איזה שנה? לא זוכרת, למען האמת. אני לא זוכרת כמה זמן אני כבר פה. ולשנייה אתה רואה ככה מסתכלת במורד המנהרה הזאת פה, ופשוט ככה תופסת את הגלימו של אברוס בכל הכוח. ככה היא מסתכלת פחות או יותר למרחק, ופשוט מחזיקה אותו ככה נצמדת אליו. בכל מקרה דריבס, רגע, אינסייט, האם היא מנסה, או אינבסטיגיישן או פרספשן, האם היא מנסה לקייס את אברוס? גלגל אינסייט. שהיא אומרת, זה היה טיפשי שלא שמתי את הכפפות של השריון, ומחזירה את הכפפות של השריון לידיים. כי האף פייק מגיע עם כפפות. כאילו לחצתי והוא לא גלגל? אני מחכה לראות אם הוא גלגל. יש סיכוי שזה נתקע, נראה לי פשוט השרתים כבדים היום. 17. זה לא נראה כאילו נסה לכייס אותו, אני לא מכוונת לכיסים שלו, פשוט ככה תופסת את הגלימות שלו ומושכת אותו לכיוונה, מושכת עצמה לכיוונו, ונראה שהיא מאוד מפוחדת ממשהו שנמצא במערה. אברוס! קיסר! היא נשואה! זה לא מה שהיא משדרת, זה לא, תקראו בין השורות, זה לא מה שהיא משדרת. טוב, תפסיק, אתם שומעים בראש כמה שטויות שלכם, ואני אומר לה פשוט, טוב, תקשיבי, דריבס, תרגי. היא פשוט מתעלמת מקיירו, מצביעה ככה לכיוון המערה, אתם לא רואים את זה? אוקיי, אני רץ לשם, אני רץ לשם. אין שם כלום. לאיזה כיוון היא הצביעה? היא פשוט מצביעה לכיוון המערה, כן. אתה מסתכל, אין שם כלום. אני לא צריך להסתכל, אני צריך לחוש, אני פשוט רץ עד העיכול. כלום. אוקיי. אני תופס את הפנים. חמודה, זו אשליה. מה? לא, אני רואה את זה. נכון, אשליות זה דברים שאת רואה וזה לא אמיתי. הנה, היא עושה מיינר אלוז'ן של קיר. זה לא באמת קיר.
היא צודקת, אף אחד כאן לא רואה את זה, ואם היה שם משהו, עד החבר שלנו היה חש בו, הוא יכול לחוש בדברים שנמצאים גם בלי לראות אותם. אני תופס את הפנים, ומתחיל לבדוק לה כזה מתחת. נעים. גלגל מדיסן. גלגל מדיסן. איזה יופי. איזה יופי שיש רופא. זה דבר הדוקטור אין ההאוס. או. ממה שהיא אמרה על שדים וזה שהיא ירדה עמוק לחקור את המבוך, אתה מסיק שכנראה הבידוד או משהו או דברים שהיא פגשה שיבשו את דעתה, וכרגע יש לה סוג של סקיצופרניה. אוקיי, סקרול עושה ככה, עושה לכולם. הדעה המקצועית שלי, ואז בטון של בן אדם מוסמך, הדעה המקצועית שלי, ואז אתה רואה את סקרול, קו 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 קו. אז בוא נביל אותה לפורטל של הגבלים. שיר, אנחנו לא רוצים להבהיל אותה, היא גם ככה מבועלת. נוביל אותה לפורטל של הגובלינים. אני בטוחה שצל יכול לרוץ לשם ולחזור לפני שאנחנו סופרים עד 10, שיניח אותה אצל הפורוס גריי ויגיד להם שהיא משוגעת וצריכה טיפול. זה רעיון לא רע, האם אנחנו רוצים לתת לה איזה greater restoration בכל העסק הזה? שאלה אם לסקרול יש את המשאבים בשביל התכנון לעתיד. צריכים את המשאבים. שאלה, יש דברים מסוימים שגם greater restoration לא יכול להחזיר, האם greater restoration יכול בכלל להחזיר אותה מהמצב הזה? greater restoration אמור לעבוד על רוב הדברים, אתה יכול לקרוא את התיאור של הלחש. האמת, אם ה-Greater Restoration יעבוד, היא יכולה להיות בעלת ברית, אולי שווה לנו לעשות את זה. לא נראה לי שגם אם היא תתרפא, היא תרצה להמשיך להיות. אני חושב שהיא קצת חייבת לנו אחרי שהיא תקפה אותנו. אוקיי, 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 אוקיי. קיירו, אתה גיבור מלאכן. אני מבקש מחברינו הקריזמטיים בקבוצה לשכנע אותה להשתכן אצלנו עד שאנחנו נחזור ויהיה לנו את הזמן להשקיע בגרייטר רסטוריישן. כן, אתה צודק. טוב, בסדר. בבקשה רבותיי, ותבקשו גיידנס לפני שאתם עושים את זה. רגע, אז סקרול מטיל גרייטר רסטוריישן? לא, אני מטיל את זה בשביל שלא. אוקיי. זה היה כדי לקרוא את זה. סקרול מטיל את זה, אומר למה שאתה עושה כן, ואז מחכה לראות מי מטיל גיידנס. רגע, מה אתם עושים? אנחנו רוצים לשכנע אותה. שיר רוצה לדבר איתה. שיר, דברי. כן. מה שיר רוצה רק לשכנע אותה, תזכיר לי ש... להשתכן אצלנו. בכל מקרה, תקשיבי. בוא נעשה את זה ככה. אנחנו נביא לך בינתיים חדר בבית שלנו, שיהיה לך שם נחמד ונוח, ותוכלי להיפגש עם אשתך ולבלות איתה, ויהיה לך נחמד. עד שנוכל לטפל בך, כי יש לך כמה השפעות של קסמים שעשו עלייך חשדים שאנחנו רוצים לטפל בהם. בסדר? את רוצה שנעזור לך? נכון? אם אתה מסתכלת עליכם, מסתכלת משיר למערה ומשיר למערה וקצת לאברוס ואז שוב השיר, ולא נראה לך שהיא לגמרי תופסת מה שאת רוצה. סקרול עומד מאחוריה עם מחבט ועושה כאן. לא סמור. אבורוס כזה עושה שוקינג הנד כזה בידיים. לא. טוב, בואו נדבר על מה התוכניות שלנו הלאה, אוקיי? אנחנו יכולים לעשות פה שעה ואז פשוט ללכת על האבוליס. אנחנו יכולים להגיד לו היום ולעלות חזרה למעלה. צל, אתה יכול פשוט אולי להכניס אותה לבור, להכסים אותה בעיר ולחזור? כביכול כן, אני מאוד אשמח לאיזשהו היל, כי זה המשאב היחיד ש... בעצם אני אשמח... אבל אנחנו בכל מקנת לשורט רסט. זהו, אני אשמח לשורט רסט גם אני. אוקיי, אז בואו קודם כל ננוח קצת, נרגע, ואחר כך נמשיך, אוקיי? אבל אנחנו עושים... השאלה כמה זמן אני אקח לו לבוא ולשים אותה... כמה דקות?
זה כמה דקות, זה כן. כמה דקות? רבע שעה. רבע שעה, זה בסדר. אוקיי, זה רבע שעה. רן, אנחנו מתחילים שורט רסט. אוקיי. אוקיי, אנחנו כמובן לא עושים את זה כאן, אנחנו עושים את זה במקומה למעלה בכניסה, כן? זה משנה, העיקר שאנחנו יכולים... רגע, חבר'ה, מה המשאבים שלוקח הקסם של טייני האט? כן, ספל סלוט. 10 דקות. 10 דקות. 10 דקות. אה, זה ריצ'ואל? כן. זה ריצ'ואל. אז אפשר להתמקם פה בצפון ולחסום את המערה, כאילו כאן. אוקיי. לחסום את המערה ו... אתם יכולים פשוט פה. בואו לכאן. טוב, בואו נעשה את זה, יאללה. אתה בחדר של האלכימאי. יאללה, שמישהו ישים את העניין הזה, בואו נעשה את זה. החדר של האלכימאי אין יציאה. אין לו יציאה. אבל חבר'ה, תמיד יש לנו יציאה, אוקיי? תמיד יש לנו יציאה. אוקיי. כן, האמת נכון, אני גם יכולה לעשות, לשגר את כולנו במקרה הצורך אם נצטרך. אחד, אבל כן. כן. כן, זה ייקח קצת זמן. לא, כולם לתוך הבור, משגרים אותי, ומשם. כן, אבל אתה רצית על הגב שלך, לא? או שאתה נח ואז רץ? הוא נח ואז רץ. אני נח ואז רץ. נח ואז רץ, סבבה, כן. טוב, יאללה, אנחנו נחים. עוד מישהו תה? אני מסודר. אני רוצה קפה היום, ערן? כן. מה? אני רוצה שמלודי כזה תעשה פה פטרולים קטנים ב... בכניסה פה, מול הכניסה, לראות אם מישהו מגיע ותנסה להישאר על ראש המערה ולהתרחק כמה שיותר מיצורים חיים. זה לא נראה שמשהו מגיע. רגע, יש פה, אני מתאים מחדש, ההידייס הזה משום... כן, לא, אתה צריך לשמור, הם שינו את הדפים עצמם. תראה שיש לך ליד המילה הייט דייס, איזה קוביה יש לך, אתה צריך להגדיר ידנית. ועוקץ פשוט כאן עושה את הפטרול שלו בחדר. או שפשוט, אתה פשוט תגלגל ידנית. טוב, בוא נראה אם בגלגול הראשון אתה יודע שזה עם יותר מפלוס אחד, נכון? כן, לעבור פלוס, אם אתה גלגל 3 אז יש לך פלוס 3. בוא נראה אם בגלגול הראשון אתה תצליח להשיג יותר 4 חיים או לא. לא גלגל אפילו. אוקיי. בסדר. אוקיי. רגע, בוא אני גם מגלגל. בזמן שאתם נחים, היא בעיקר ממשיכה להפציר... אתה רואה שאין לך די שוב, D4. כן, זה D4. תעשה משהו אחר. אמרתי, אתה צריך לשנות את זה. כן, אני עכשיו משנה את זה. אוף. אז בזמן המנוחה שלכם היא ממשיכה להפציר בשיר ובאברוס שתחזירו אותה חזרה לשטח, למעלה. כן, אנחנו מחזירים אותך, אל תדאג. והיא אפילו אומרת שיש לה כמה דברים שאולי תרצו שהיא יכולה להציע בתמורה. איירו, זה עדיין די ארבע. זה בסדר? זה עדיין די ארבע? לא, זה די שמונה. לא, זה די שמונה. כן, עכשיו זה די שמונה. אל תדאגי, את רואה פה את החבר של הנפסד, הוא מאוד מהיר. הוא ייקח אותך למעלה, למעלה חזרה, אפילו, ואחרי זה תוכלי להביא לו את כל מה שאת רוצה להביא לנו. אפילו יכול להביא פקודות לגובלין שלו. טוב, ערן, יש סיבה שלא פשוט נעשה ספיד פורוורד ונגיד שרסתי למעלה, לקחתי מה שיש לה וחזרתי? מה התכנון בדיוק? דיברת עם הגובלין? ואני אדבר עם הגובלין. אידנטיפיי לשתי השיקויים. שני השיקויים. כמובן רוצים לקחת לדברים שיש עליהם. ערן, שיר מנסה לעשות את הסמולטוק, להביא מי, מאיזה משפחה, מה החברים, מי זו האישה שלה. אתה רוצה שאני אגלגל פרזוויישן לזה? לא. היא מספרת על זה שהיא ירדה... ירדה למטה למבוך, ירדה לאנדרדארק ובקושי צריכה לחזור משם, איבדה כמה חברים בדרך ולרגע שיש לנו... מי היה המלך שלי? אם זה לדוגמה גמד מהסיפורים של קיירו והאלה... איזה גמד מהסיפורים? כי יש את הרבננט שהיה למעלה בקומה השנייה או הראשונה אני חושב השנייה, כן
היה מישהו קשור עם הגמת שהיה קשור בחדר של הגובלינים. אה, לא, היא לא מכירה את זה. היא לא מכירה אותה, סלמה. טוב, בסדר, בכל מקרה, יאללה. אז אתם לוקחים אותה למעלה, באקספרסווי. כן. בדרך למעלה, צל יכול לראות שהמסדרון בקומה 2, שיש שם את הבליסטות העצמאיות וכל זה, אתם רואים שפשוט יש שם, כשאתה עובר שם אתה רואה כבר איזה 2-3 אנשים עם פשוט עצם ענקית מזהב, פשוט ככה הוא מחזיק אותה על הכתף, איזשהו גמד בריון ככה מחזיק עצם ענקית מזהב, ועוד מישהו מחר מגיע עם כמה עצמות מכסף שהוא מחזיק עליו, ומישהו מחריהם מגלגל חבית שחר בכיוון החוצה. יש לי שאלה, והיא מאוד רלוונטית כרגע. כן. I would like to try and steal that huge golden bone. It's huge. How huge? דרקון, זאת אומרת גרגנשואן, אז העצם רגל שלו? אז העצם רגל שלו בגודל של מה? של טרול? העצם היא בערך בגודל של בן אדם בוגר והיא שוקלת הרבה. רגע, הבן אדם זהו, הבן אדם צריך לנוח רגע כל כמה זמן? לא, אתה רואה את זה ככה, הוא מחזיק עצם אחת כזאת, זה משקל, זה גמד, אין לו שום בעיה עם הדבר הזה, פשוט ככה הולך עם זה, אתה רואה שזה מאמץ, אבל איך אתה מתכוון לגנוב ממנו דבר כזה? אני מתכוון ברגע הנכון להטיל דארקנס, לקפוץ לידו, לפתוח את הבור, לזרוק את זה פנימה ולקפוץ את Nothing can go wrong. כן, שום דבר לא יקלקל בזה. איך בדיוק מתי, זאת אומרת... גבירתי דארקנס, הוא ימשוך את זה ממנו. Am I hasted? לא? לא אמרת שכן? I think it's worth it. אני אומר בקשר, אני מתאר את הסיטואציה, ואני שואל את שיר, האם בא לה לתת לי הייסט? אוקיי, אני רץ למטה, מקבל הייסט, חוזר חזרה למעלה. עכשיו, הנה מה שאני חושב. כן. מה שאני חושב. אני חושב שאני מסתתר לא רע. אוקיי? אני חושב שברגע שמטילים עליך דארקנס, הנטייה הראשונה שלך זה לשלוף את הנשק שלך, הנס, לעזוב את העצם. אני חושב שכשאני hasted ויש לי שני actions, אני אמור די בקלות לפתוח מתחת לעצם את הסק, לסגור חזרה את הסק, ולברוח משם. אני חושב. הוא גונב גוש זהב בגודל של בן אדם. הוא מנסה לגנוב עצם ענקית מזהב. מי? טוב, יאללה, תנסה. רגע, ממה? מפורסקר. כן, תחס ראה כמה אנשים שנראים ככה עם התגים של היד האפורה מהמסדרון הארוך שבו הייתם עם כל הדרקונים, פשוט ככה עם עצמות גדולות מתרחות יקרות. השאלה אם יש לו איפה להלבין את הזהב הזה או לא? רגע, יש לי קוסם שיכול להשקיע זמן ולפרק חלקים מעצמים. אוי לא, ליצור פרי זהב ומטבעות מזהב. כן, זה חוץ של הקוסם שלך. אחלה מקור כלי כסף, מבחינת קרול הוא התנגד לזה שתגנוב לי המפגר שלו. השאלה אם הוא אמר... לא יודע. בגלל זה אני אומר את זה. אוקיי, בוא נעשה זה ככה. העניין הוא ש... אתה הולכים למסדרונות, אתה לא באמת יכול להתקרב אליו בלי שהוא או אחד החברים שלו ישים לב. אז מה אתה מדבר? שטו סטפ. הוא רץ יותר מהר ממהירות האור. הוא נזיר בהייט. בטח שהוא יכול להתקרב. אוקיי, העניין, מה שאני אומר זה שישימו לב למשהו. אתה לא יכול לעשות את זה ולהיות כמו דה פלאש. אבל האם ישימו לב שזה אני? הוא מנסה להסתיר את הסיבות שלו, ערן.
לא זה שיש... תשים את המסכה. רגע, שנייה, חבר'ה, הם ישימו לב שנעלמה להם עצם גדולה מזהב, אוקיי? ישימו לב. אוקיי, הדרך היחידה שאני יכול לחשוב שזה גיוני לעשות את זה, זה נתמתיל דארקנס מראש, ואז... הוא מתאים מראש, ואז, שנייה, ואז רץ אליהם עם הדארקנס, ואז הם ככה, מה הולך פה? אתה רואה שה... הם פשוט רואים חשיכה ענקית, בום, על הפנים שלך. זאת, אתה רואה ככה את הגמד שמחזיק את העצם, הוא לא עוזב, אז הוא ככה מסתכל ומנסה להבין מה קורה פה, וצועק לחברים שלו, והם צועקים לו חזרה שעכשיו הוא עומד, שעכשיו יש כדור חשיכה שמקיף אותו, ואז מה אתה עושה? ואני מוכן עם מסק, איכשהו בא להניח את זה, אני הולך לפתוח את זה למטה. הוא לא מניח את העצם. הוא מנסה ככה, אתה עוד ככה מגשש באפלה, מנסה למצוא את הקיר והמשך הדרך. אני מועד בו. אוקיי, גלגל התקפה. אוקיי, גלגל התקפה. אוקיי, גלגל התקפה, אין שום בעיה. הפמיליאר יכול לפתוח ולסגור את השק. זה פמיליאר עם בליינד סייט, הפמיליאר יכול להזיז את החשיכה אפילו. אוקיי. אני בחשיכה, אני רואה אותו, הוא לא רואה אותי. גלגל? שיש לי אדוונטג'. גלגל? קדימה. יש לך אדוונטג'. יאללה, קדימה, סטנהים. קדימה, טבעת ושומר. 21. אוקיי. הייתי רוצה שהוא ינסה את כוחו נגד סטן. שנייה. ב-DC 0 אין שבעיה. נו, זה עוד משהו שאני צריך לתקן פה, מה זה השתתות? אני לא יודע למה זה נהרס עכשיו. כן, באמת למה זה נהרס עכשיו. אוקיי, אתה בא אליו שנותן לו אגרוף במרכז השרעפת, ופשוט ככה משתנק לרגע וקופה, ואז אתה חוטף את העצם שלו. לא, איכשהו מניח את זה, או אם הוא קופה, אני זורק את זה פנים, כאילו פותח מתחת לזה את השק, סוקר את השק, וממשיך נעלם לו. אוקיי. יש לו פמיליה לסגור את השק, אפילו. כשאתה פותח את השק אתה ככה, כשאתה שומע את הכל בפנים, הגענו מי, וואו, מה זה? אוקיי, אני פשוט אמשיך לרוץ, ואני אחזור חזר לעיר, זהו. השוד המושלם. זה לא כמו שהם ידעו שמישהו שדד, זה למה שאלתי איראן אם יש לו איך להלביל את הזהב. איך להלבין את הזהב, אנחנו נדבר על זה. אנחנו נדבר על איך להלבין את הזהב. אנחנו נדבר על זה אחר כך. אז אני, לא יודע בכלל, לא. היא לא נמצאת בשק? כן, זה בסדר. כן, היא נמצאת. זה נחת לידה. Evil campaign. אני מבקש. הוא רק עושה את הטוב בשביל העתיד, הוא יודע שאם הוא לא מצליח במשימה, העיר הולכת להתמוטט מירידות אדמה. כשאתם מגיעים למעלה, תוריד אחד גולד על העלייה במעלה ה... תוריד גולד מהקבוצה. אני מוריד גולד מהקבוצה, זה בסדר. תוריד שתיים, צריך גם לעלות לגמרי רל. אתה, חשבתי שמביא לו גם טיפ, סבבה, אני אוריד שתיים, מורדתי שתיים. ואתה... אני משאיר... אני משאיר בחדר של אברוס על המיטה של אברוס עצם גדולה מזהב. אתה הולך להפליל אותו פשוט? מתחת למיטה של אברוס. זה בולט ככה מחוץ למיטה. פתק מתחת לכרית, תסתכל מתחת למיטה. פתק על המתחת למיטה. תעשה מזה מטילי זהב ונמכור את זה. גרייט. אוקיי, איפה אתה פותח את השק? את החור? את החור אני פותח כל כמה זמן כדי שיהיה אוויר, אבל... איפה אתה מוציא אותו? בשונה אני... או שיט! יש לנו עדה לפשע שעשינו! והיא מטורפת! איפה אתה מוציא אותו? לא, אני שואל... בוא, שנייה, בוא נעשה לפי הסדר. לפי הסדר, איפה אתה מוציא אותה? אוקיי. אני מוציא את העצם בחדר של אפרוס. אוקיי. רגע, אוקיי. אתה פותח את הבור על הרצפה של החדר של אפרוס וכזה, מה, תביא לי את העצם מה נגיד? אני אומר לה, not yet, not yet, not yet.
מוציא את העצם, סוגר. אבל, אבל, ואז, ואז, אני לוקח אותה ל... אני אומר לך בקשר המחשבתי, תזכור, כשאתה מביא אותה, תדגיש עוד כמה היא מטורפת והיא לא יודעת על מה היא מספרת. ושיר אומרת לך, אל תשכח שהיא אמרה שהיא רוצה להביא לנו פרס. כן. לא יודע מתי לספר לצל שלא ישן. רגע, איפה אתה מוציא אותה? יש במיטה. איפה היא רוצה לצאת? זה החלטה שלך, היא בממד מקבילה שאתה נותן לה לצאת. אתה פשוט שואל אותה, פותח תבור, איפה את רוצה לצאת? כן, איפה את רוצה לצאת? למעלה? בעיר? זה ממש קל בעיר, אבל איפה בעיר? לא יודעת. אוקיי. אני פותח את השק בפונדק שלנו. אוקיי. ואומר להם... קבלו אורחת חדשה. היא משלנו, אני אומר לה... הם משלנו, אל תלחמו, תנו לה אוכל, תנו לה שתייה, מה רצית להביא לי בבקשה? פונה לגובלין שלי, אומר לו, רנדומלית אתה, בואי נראה בתבוא. שנייה, אני רוצה להוסיף אותו כדבש, את גוף. רביט. רביט זה השם שלו. אני קורא לו גוף. הם שינו לו את השם באופן חוקי לרביט. המאסטר שלו אמר לו, השם שלך זה רביט. הוא אמרת שהוא מקיים כל פקודה. השם שלך זה רביט. אני אומר לו, תראה. אני צריך שאתה... תהיה רע לאנשים רק בתוך הראש שלך. אבל לא בחוץ. אתה רואה אותו ככה, אם שלף את הקשת כזה... לא. ואני צריך שאתה מעכשיו תסתובב עם השלט הזה. אני נותן לו איזה שלט שכתוב עליו גובלין ידידותי אבל פוסט טראומטי. אני לא פוסט טראומטי. זה יסביר למה אתה כל הזמן כועס על כל העולם. ואני מאוד אשמח אם אתה תחפש עבורי כמה חפצים קסומים בבקשה, תודה רבה. איך עושים את זה? רגע, תוסיף לו שאני לא אקח אותם כן, אני אקנה אותם, אל תגנוב אותם, אוקיי? תמצא חפצים מאוד מסוימים, תשאל בעיר, יהיה טוב. אוקיי. ואני מסתכל חזרה אליה, איך שלא קוראים לה, ואומר לה, אז מה רצית להביא לי? אוקיי. אז היא מורידה את התיק שלה שהיה עם רצועה אחת קורה פשוט ככה עליה בעצלב, ומורידה אותו, מוציאה מהצד שלו, אתה רואה קשור חבל, אבל יותר מסתם חבל. אוקיי, why does this site cannot be reached? Come on. רגע, זה החפץ הקסום שנהרס בצורה הכי מהירה? על מה אתה מדבר? Animated Rope? יש לדבר זה תמונה? לא, אין לדבר זה תמונה. זה חבל, אתה רואה שהוא קצת ארוך מהרגיל, הוא עשוי ממשי ולא מהמפ, והוא לוקח אותו, הוא מרגיש מאוד חזק, ופשוט ככה נותן לך אותו. כל מה שצריך זה להגיד לו מה אתה רוצה שהוא יעשה. והיא פשוט ככה מניחה לך את זה ביד. זה ידיד שלי השתמש בו, אבל אנחנו כבר לא נצטרך את זה. ואז היא פשוט ככה מוציאה מהתיק שלה, מוציאה מהתיק שלה ספר רציני שאתה כבר ראית כזה בתיק של אברוס. רגע, תעצור. אני פונה לחבר ואני אומר לו, תחפש עבורי חפצים בעיר. הוא לא מגיב לזה. זה לא עובד בדיוק ככה, אתה יכול רק להגיד לו דברים שחבל יכול לעשות. אפשר רגע? אפשר? לקחת את החבל ממך, אומרת לו, תיקשר סביב הקורה הזאת, ואתה רואה פשוט את החבל כזה משתחל ופשוט ככה מתלפס סביב הקורה. מגניב. שנייה, תהי איתי כאן.
צוות, אז יש פה animated rope, אנחנו צריכים את זה או שזה יהיה אחד החפצים הראשונים שאנחנו מתחילים למכור עם עסק מכירת החפצים הקטנים החדש? אני חושב שזה יכול להיות אחלה גימיק, אפשר להגיד לו שהוא יהיה חבל נחש ואז מישהו יסתובב איתו ויהיה לו חבל נחש. אז אם קיירו רוצה, תביא לקיירו. כן, נראה שמה שקיירו רוצה. ואז היא מוציאה ספר גדול מהתיק שלה, ואתה רואה ככה שהיא מחזיקה אותו מאוד מאוד, כמו תינוק ממש, והיא אומרת ככה, זה ספר הלחשים שלי, אם אתם רוצים להעתיק ממני את הלחשים שיש לי, נראיתי שהאשף שלכם, כל זה אני עדיין בעיר, אתם מוזמנים. אוקיי. כל עוד היא לא עולה לקומה של סקרול, יש שם סקרייה שיש החמישה כבר הלחשים בערך. אוקיי, תראי. יש לנו חדרי אורחים, יש את החדרים שלנו שאף אחד לא נכנס לשם עבר לעולם, עבר. באחד מהם יש עצם מזהב. ואת תקבלי חדר אורחים פה, וכשאנחנו נחזור אנחנו נדאג לפוסט טראומה שיש לך. ואני אשמח, כן, אל תשאלי, אנחנו הבחנו את זה על ידי רופא. ואני מאוד אשמח אבל לרשימה של הקסמים שיש לך בספר כדי להעביר לאשף שלנו, ואת יודעת מה, הוא מאוד נחמד, יכול להיות שאת תקבלי קסמים ממנו, אז תשארי טיפה, אנחנו נדאג לכל מה שצריך. יש? יופי. אוקיי. וזה מה שהיא נותנת לך. Cone of Cold, Counterspell, Dark Vision, Detect Magic, Fireball, Fly, Greater Invisibility, Ice Storm, Jump, Mage Armor, Magic Missile, Misty Step, Shield, Suggestion, Tongues, and Water Breathing. Cool. אוקיי. בדרך חזרה למטה. אז רק אומרת, היא פשוט ככה, לפני שאתה הולך, היא פשוט ככה תופסת את החבר, היא אומרת לו, צ'אלנג'ר, תשחרר. פשוט ככה, הוא פשוט חוזר, קופץ למטה, ומסתדר מחדש כמו חבל מגולגל. אני אשמח לקחת את זה ולהעביר את זה לקיירו. מתנה מספר 2 מתברר. ואני אשמח להתחיל לרדת חזרה למטה. אני אשמח, בבקשה, לנסות to trace the steps of הגמד שראיתי. אוקיי. יותר לדעת מאיפה הוא הביא עצם גדולה כזאת והאם יש עוד. אתם ראיתם את הדרקונים? כן. די בטוח שראיתם דרקונים. כן? די בטוח שמפרקים את כל העצמות אם היינו רואים את הדרקונים. יש סיכוי שלא ראיתם דרקונים, אבל ראינו את השחר, לא את הדרקונים. כן, אז אתם רואים אתם מסיקים שכוח אפור מתחיל לשחרר את החביות שחר ומשהו שעשוי מזהב וכסף. זה נמצא קצת לפני הירידה לקומה 3. אוקיי. אז בכל מקרה, האם אני רואה אופורטיוניטי לקחת עוד קצת מהזהב? בכל מקרה, אתה תרענן לי את האקוויפמנט פייג' שלך, אתה צריך לראות משהו חדש. אוקיי. I should do that. עכשיו, אם הרגע נכנסתי אליו, אז הוא אמור להיות מרוענן. וכן, הפכתי להיות איבל, חבר'ה. אני מבקש שרז היה בשביל הגרייטר גוד, צריך את הכסף כדי להציל את העיר מרעידת האדמה. רגע, אז מה שונה אצלי? תסתכל, להסתכל באקוויפמנט. אוקיי, איפה אני רואה? בוא, אני לא שולט מספיק בדבר הזה. מה, אירן, תגיד, אתה היית מוכן לזה שנגנוב את זה? את מה? שממש הכנת את העצם הזאת שממש הכנת. לא, את החבל. את החבל. העצם נמצאת למעלה, אני רואה שאת העצם היה עדיף להוריד למטה. כדי שקיירו יוכל לפרק אותה במקום. אני לא רואה את החבל. איך אתה לא רואה את החבל? אני כרגע אוספתי אותו. זה ל-D&D Beyond או ל... כן, ב-D&D Beyond. אוקיי.
כן. אז אני... במקום זה יש לנו עכשיו ראייה מרשיעה בתוך הבית שלנו. בסדר, זה לזמן מאוד מאוד קצר. אוקיי, אז אתה רואה שבאמת יש שתי שיירות שיוצאות משני מסדרונים ארוכים. כן, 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 צ'אלנג'ר, רוב אוף קליינג. כן, you now have challenger. אז יש שני שיירות לא דחוסות, בן אדם פה, בן אדם שם, שפשוט יוצאים משני מסדרונות בקומה 2. מסדרון אחד הם פשוט מגלגלים חוויות עצומות של שחר, שאתה רואה עדיין חתומות עם הסמל הארקני. ומצד שני פשוט מפנים עצמות גדולות וקטנות, וכן אומר קטנות, אני מדבר על משהו בערך בגודל היד שלך, וזה הכי קטן שיש. עשויות מכסף עופרת וכסף זהב ונחושת. אוקיי, הזהב, האם אני רואה עוד אופורטוניטי כשהם תוך כדי לפנות ואז הם בדיוק יוצאים מהחדר כדי להיכנס? לקחת עוד בתוך הבור ולהכנס. רגע, זה בערימות? לא, פשוט זה עצמות עצומות, אז פחות הרבה אדם לוקח עצם או כמה עצמות קטנות. לא, השאלה, העצמות נמצאות בערימה נכון לעכשיו? לא. שבאלה הם עושים? לא. אתה נכנס שנים להסתכל? כי... אתה עם הדארקנס, לא? סטלפולי. לא, הדארקנס... אין סטלפולי, יש פה קירות חשופים ואנשים נעים כל הזמן. אני אצעד כאילו אני אמור להיות שם, אבל בשקט. אתה רואה מה שנראה כמו פסלים של חמש דרקונים, אחד מזהב, אחד מכסף, אחד מנחושת, אחד מברונזה ואחד מפליז, והם עצומים, כל אחד מהם הוא לפחות לארג' אם לא יותר, וכל אחד מהם כבר בשלבי פירוק שונים. האם יש עוד מישהו בחדר כרגע? כן. מי? יש כמה אנשים של פורס גריד. The grid is strong with this one. הם ככה עובדים במשמרות לפרק את הדברים האלו ולהביא את זה למעלה. מה שאני שואל זה את הדבר הבא. הם כולם עסוקים במשהו, נכון? הם עסוקים בלפרק את השלדים. אז אני רוצה לטעון. אני לא יודע אם אני אצליח, אבל אני רוצה לטעון. אני רוצה לטעון שאם כולם כרגע הם אל הגב אליי. נגיד אם כולם אל הגב אליי. נגיד. ואז אני... סיילנס. סק, זורק נימה, סוגר את הסק, יוצא מהחדר. לא? גלגל סלייט אוף הנד, כן, גלגל סלייט אוף הנד. עידן, אתה חייב להשתמש באינספיריישן הזה. כן, כי אם אתה נתפס, אתה פושע. אוי, אוי. מקסימום אם הוא נתפס, הוא אומר, אני רק עוזר לכם להעביר. 29. כן, זה לא נראה לי היה עובד. אני רק עוזר לכם להעביר את זה. גלגל 1 קוף 6. שש! וגלגל אחד קופה ארבע? וגלגל אחד קוף חמש. אתה מצליח לתפוס את הדרקון, את השלט של הדרקון נחושת לכמה שניות כשמסתכלים עליך, ואתה מצליח לאסוף 6 finger bones ועוד 3 אצבעות מהיד שלו לפני שאתה צריך להפסיק. אני אשמח literally to blink away from the hand אם אני רואה שמתחילים להסתכל לכיווני. כן, אתה מפסיק, אתה רואה שעוד שנייה שימו לב אליך. שבוף! אני כבר לא שם. אוקיי, אפשר להפסיק עם זה עכשיו? אפשר להפסיק עם זה, אוקיי. מה בדיוק להוסיף לבור, אני יודע? שש אצבעות ושלוש עצמות יד של שלד דרקון נחושת. רגע, אפשר בבקשה אחת? אפשר בבקשה שאחת האצבעות תהיה מזהב? לא, בשביל זה ביקשתי לך לגלגל דקות 5. נראה לי שבזאת נסיים להיום. אבל לא גנבנו עדיין את כל הדרקונים. וכן, אני עדכנתי את הלימן של סל. אה,
ערן, אני מאוד אשמח בבקשה להגיד שסיימנו עוד רגע, לחזור לעשות שורט רסט ואז להמשיך משם. לא עשיתם כבר שורט רסט? נכון, פשוט שאני עשיתי, אני עשיתי הליכה וניצול משאבים, אז כן. אתה רוצה עוד שורט רסט כאילו? כן, הוא רוצה עוד שעה. בסדר, אין בעיה. בסדר. שני השיקויים, עשית עליהם אידנטיפיי. אחד מהם זה שיקוי הבנה, הוא נותן לך את האפקט של comprehend languages לשעה, והשני הוא שיקוי של מנוחה ערנית, ואם אתה שותה אותו אז למשך 8 שעות magic can put you to sleep ואתה יכול להישאר ער במהלך long rest ועדיין לקבל long rest. אז רגע, אז אתה גם ככה אלף, אפשר להכניס, להרדים אותך עם כסף. כן, אבל, אבל אני רוצה את השמונה שעות ער. גלגל אינטליג'נס, גלגל ארקן. יש לך הנחה שלא יהיה עליך את אותו אפקט כמו על מישהו שאינו אלף. אז אתה מוסר את זה? כן, כן, אני שם את זה. אוקיי. רן, יש לי טיעון. מה הטיעון? אני לא בטוח שזה אמור להשפיע לי על ה-alignment. אני אמור להיות כאוטי גוד גם ככה. That was definitely chaotic, that was very not good. כן, בוא נגיד ש... אז למה יהיה לאיבן ולא לניוטרל? לא, זה לא קפיצה כזאת חזקה. הפכת אותו לאיבל. לא, שיניתי לניוטרל. אז למה אמרת איבל? לא אמרתי איבל בשום נקודה. לא, עידן אמר, עידן צחק. כן. אוקיי. אילן, תרשום את זה אצלי, את השיקוי. אני כותב שזה, אני פשוט כותב את זה בבור ותזכור שאת זה אצלך. אוקיי, סידורים אחרונים? להרוג את ה... כמה שווה ה... את האבונה. עצם זהב הענקית שהבאתי. אנחנו נבדוק את זה אחר כך שאתם תצאו למכור אותה. אני אתייעץ עם יואל לגבי כמה אמור לשקול דבר כזה וכמה זה אמור להיות שווה. במטרים, כמה זה במטרים? תאר לעצמך עצם, כמו עצם שכלבים אוהבים לנשנש, פשוט כזה לג בון רצינית, אבל היא בערך שניים, שניים ומשהו מטר מצד לצד, ועם נפח בהתאם. זה כנראה עצם אחד עצמות הרגליים של דרקון גדול. אז נפח גדל בעיקרון פי שלוש מהגדילה באורך, אז האורך גדול פי כמה? אמרת זה שתיים, פי כמה יותר גדול מעצם? זה שניים ומשהו מטר. סבבה. אז... כן, ערן, עוד סידורים אחרונים, להרוג את הבולט. אנחנו נעשה את זה בפעם הבאה. אני מאוד אוהב איך אנחנו לוקחים מטרה ועושים את כל מה שמסיבה לפני שמבטאים את המטרה שלנו. אני רק רוצה להגיד משהו כמו שלוש שעות והרבע שעשר דקות האחרונות היו הכי מעניינות פה. זה מה שנקרא הפרעות קשב ריכוז חמור. אני כן אגיד לכם, אני כן אגיד לכם שני דברים שאני לא חושב שהם ספוילרים. דבר ראשון, זה אחד אם לא הביג בד של ההתחלה, ויש עוד כמה דברים מעניינים בדרך אליו. אוקיי, תלוי מאיפה אתם הולכים. הבעיה עם זה זה שפשוט הקרבות האלה הם לוקחים הרבה זמן, גם הקרב הזה שהוא כאילו היה יחסית פשוט הוא לקח זמן. לפי דעתי, אם הייתם עושים, אם הייתם תופסים אותם יותר טוב אולי עם סיקן אינגרדיאנס, עושים איזה פיירבול, זה יכול להיפטר אותם מהר. כן, זהו, האמת גם לא השתמשתי בקסמים כי בהתחלה חשבתי על... אתם הייתם מאוד מאוד מתונים בשימוש ביכולות חזקות. כן, כן. הצטמצמנו ביכולות ודמות שלמה לא...
ואנחנו נראה בעתיד אם זה היה חכם או לא. אני לא מודע לזה שאתה מסתכל עליי. אבל אתם כן צריכים לדעת שהוא מודע אליכם, שהוא מתכונן אליכם, ושכל רגע שאתם נותנים לו הוא מנצל. כן, הוא מתכונן. טוב, בסדר. את הצבא הגדול... תקשיב, כל מה שאנחנו צריכים עם הדמג' אאוטפוט שלנו זה ראונד אחד לתפוס אותו מחוץ לבית. הדבר הבלתי אפשרי לעשות. נגד אבוני. איך אתה יודע, זה דווקא אולי אפשרי, אני ואתה דוחפים, אני ואתה נסחה מתחתיו, נעיף אותו כמו סילון מחוץ למים. זהו. כן, הדבר הכי חכם והגיוני לעשות. לגמרי. לפרוץ בבריכה של אבוני. כן. זה הולך את מעניין, בוא נגיד לכם זה ככה. שמע... הפלדינים צריכים להיות פלדינים. כן. צורה משעשעת, פלדין אחד יכול לעשות סולו לאבוני, אבל זה פלדין אחד, כי הוא חסים את רוב היכולות המסוכנות שלו. לא הייתי אומר סולו, אבל זה אכן כנראה יהיה לו יותר קל מאשר לכל דמות אחרת אחד על אחד. גרן, לבל 6 פלדין, לבל 14 מונק, לא יודע מה זה קסם. הוא לא מבחין שמי שמגיע עליו קסם פשוט, הוא הולך ו... למה אתם קופצים כאילו אתם נשרפים? היי, סיקנינג רדיאנס, אני פשוט הולך דרך זה כי, לא יודע, ככה. כי פלוס לכל 11. כן, כן. כי זה פלוס 11 קונסייב. לא, אבל אתה מדבר על פלדין מונק, זה מעד נורא. לא, אתה צריך את המונק בשביל הפיצ'ר רמה 14 בלבד. עדיין, זה להיכנס הרבה לתוך מונק, זה הרוב מונק. אתה לוקח... אגב, לא, אתה מבין שפרופישנט בהכל, פלוס 6 לזה, פלוס, סליחה, קריזמה מודיפייר לכל הסייבס, פלוס, אם נכשלת, אתה משתמש בקי פוינט ועושה שוב. וכמה פלוס קריזמה תוכל להכניס פנימה? אתה משקיע רק בקריזמה וסטרנגת. אתה יודע מה, אולי פשוט אני אכבד את השידור בזמן שאנחנו עושים את הדברים האלו וזהו. לילה טוב, אנחנו הולכים, ביי ביי.